פרק 403 של אנליסטים כאן, עיר הקודש חיפה, מאולפני אנליסטים וכבס התקשורת. זה ההזדמנות המעולה שלי לומר לכם, לכולכם, שאני אוהב אתכם. יום אהבה שמח. וגם אנחנו אוהבים כולנו את מכבי חיפה, כן, אני רואה את הלבבות שלך, אלכס, תכף אנחנו נדבר גם על זה. אז באמת יום אהבה שמח. ואנחנו, כמובן, על האהבה שלנו, אנחנו נעשה פרק, שהוא פרק הכנה, למשחק מול גנט, שיהיה בחמישי בשעה פאקין 22:00 שעון ישראל, ומחכה לכם ניתוח לב פתוח, הכל, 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 כל המידע שירצו לקבל על הקבוצה הבלגית, ועל זה שכן אפשר לעשות את זה, ומהצד השני, אנחנו מחכים לנו סדרה של פצועים, איך ההגנה תסתדר, איך ההתקפה חסרה, בלי דין דוד תסתדר, בקיצור, אנליסטים פה, מחכים לכם, שוב אני אומר, אני אוהב אתכם חברים, פתיח, יצאנו לדרך. חלילי, אל רביבו, עושה לו כאב ראש, מוציא רוחב, רפאלו! אפשר לעצור אותו גם 12 שנים אחרי קוני נאור, איזה שער מדהים, וואו וואו וואו, לפנתיאון של השערים שנכבשו באצטדיון הזה. חלילי בועט, יום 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 יום, מה יש לילד הזה ברגל, מה יש לו ברגל ליצור איתך, כדורגל מושלם של מכבי חיפה. היי, אז בואו נדבר מכדורגל מושלם לאנליסטים המושלמים שלי. אני היום במרכזה של אהבה ולבבות. דווי ותקווה אביק. שלום לך, בוקר טוב. עולה בבוקר, עמיגה. מה קורה? אם יהיו פה מלא גגים כאילו רעים, אז בסדר, אני קמתי. מה זה אם? מה זה אם? היו כבר. בסדר, זה לא מוקלט. כן, אנחנו פה מ-9 עכשיו. היו פה לפחות איזה 3-4 גגים לגניזה. נכון, בדיוק. מצד כולנו, כן, שלא יפילו את זה רק עליי. טוב, שלום לך, עמיגה, מה קורה? בוקר אור, מה נשמע? הכל בסדר גמור. אלכס מילוש, מה שלומך, יקירי? מעולם לא יותר טוב. יום אהבה שמח שאתה מציין אותו כמה פעמים, בוא נדבר על זה. אני מציין אותו פעם אחת. אה? אני מציין אותו פעם אחת, אבל זו החוכמה. שאתה, יש לך היום יום נישואים. אז קודם כל, נאחל ברכות והצלחה לך ולאשתך שתחיה, והמשפחה והנסיכות וכולם, אבל מדובר פה בנוכלות, נכון? אז עמיגה, זה נוכל מסוג נוכל, הבן אדם. אבי אבות הנוכלים, הבחור שיושב פה לידך, הוא פשוט עלה. זה יעזור אם אני אמכור שאשתי חשבה על התאריך הזה? לא. לא. אתה לא שלנו את זה גם. לא. אז לא נכון גם כן, אבל... נו מה, אתה לא תמכור לנו פה סיפורים, חביבי. אתה יודע, יש אנשים שצריכים לעבוד מסביב לשעון ביום הזה ובעוד ים, ופשוט האיש לקח וניקס את הכל יום אחד. יפה מאוד, אלכס. אני בטוח שאלכס מלכתחילה, גם באפליקציות הכרויות, הוא חיפש מישהי שגם יש לה יום הולדת באותו יום. אחי, מעולם. גם הכרת את אשתך באפליקציה? ממש לא. אז אתה קולט, אתה יודע שזה הנרטיב שירוץ עכשיו, שאתה הכרת? זה הנרטיב כרגע. זה נרטיב טוב. איזה אפליקציות היו בשנות הזה? אני יודע, טינדר של רוסים, איך קראו לזה? ב-ICQ. אפשר ליפול פה, אתה אומר. אתה היית, נו, רקדן יש מגיל 6, לא? מה אתה היית שם? מה הייתי, כן. מה היה כינוי שלך? שם היית קובלסקי? לא, לא הייתי קובלסקי. הייתי שינית לקובלסקי עכשיו. הייתי קובלסקי, כן. טוב, אנשים לא מבינים מה אנחנו מדבר, אבל כן, אבל הוא... קובלסקי. הביא בחורות בסלצה. הוא מתקשר אליי באמצע, עושה לי, איך אני מוצא אותך בטוויטר, למה אתה תמיד משנה את זה? כן, תפסיק לשנות את זה. טוב, אז שוב, יום נישואים שמח. שיהיה במזל, אלכס. כמה שנים אתה נשוי? ידעתי שתתקיל אותי, 16 שנים. בדו כאילו? זאת אומרת, אם אנחנו... בדו. וואלה, 14 שנים 2008. דרך אגב, אתם רוצים לפתוח פה טיפים, כי אתה, דרך אגב, אני רק מספר למאזינים שלנו, למי שלא יודע שעמיגה הגדול, בעזרת השם, יום שני הקרוב אתה מתחתן, יא אללה. מברוק, אלק. אופה. אלק, אבל כן, יום שני אני מתחתן. אגב, משמלא, תודה, אני רואה לפעמים תגובות לפרקים, זה אנשים אומרים, איפה עמיגה בורח שמנצחים, זה פיירו נתן את הגול, עמיגה לא מגיע. רבותיי, אני בימים האחרונים ובתקופה האחרונה אני עמוס, לא, באמת, אני, יש כל כך הרבה דברים לעשות. יש פה את השיר שלך מפעם, אה? וואו. נהל. אור, עולה בבוקר, עמיגה. בסדר, אחרי שהתחתן האור הזה לא יהיה לה כבר בבוקר. רק חושך. תשמע, אתה מתחתן, אתה מתחתן יום שני, אה? עשית כבר מדידות לזיכון אלקטרוני? כן, לקחתי, ביקשתי שהקטינו אותו קצת. יום אחרי שהתחתנתי, שאלו אותי, מה ההבדל? עכשיו,
בגדול לא היה, כי גרנו לפני זה כמה שנים ביחד, ותכלס, אתה יודע, חזרנו לבית שלנו, המשכנו את החיים כרגיל. היד קצת יותר כבדה, וחוץ מזה, שום דבר. לא, אז קודם כל, אתה לא צודק, זה לא נכון. אתה בטח. יש הבדל, יש הבדל עצום. ברור שהבדל. יש הבדל עצום. ביום שאחרי, אתה יודע למה? כי ביום שאחרי, אתה חייב להיות איתה. חייב להיות איתה. אחי, זה בכתובה, אתה צריך לשלם על זה כסף, אחי. אתה חייב להיות איתה. אם אתה לא מתחתן, זה אומר שאתה בוחר מיוזמתך כל יום להיות עם שאתם בוחרים אחד בשני. שאני כסף, אתה אומר. זה הכל כסף. טוב, אתה יודע מה, אני חייב שאנחנו חייבים להתחיל לדבר כדורגל, ואז אני רוצה לדעת כמה אתה הולך לשים בכתובה שלך. בוא נדבר על גנט. בוא נגיד ככה. כן, נו. מה השווי שוק של פרנזי פיירו היום? היום, תשמע, הוא חזק, מה זה 3 מיליון? תירוף, אתה מבין. אז המחירים עולים, השוק עולה, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו, יש אינפלציה בשוק. וצריך לשים סכום, עוד מעט נדבר על אנחנו עוד בדיונים על הנושא הזה, עוד מעט נדבר על המחיר, על המחיר של הכתובה שלך ועל הקניין והקניין הרוחני וקניין ובניין. בוא נדבר. טוב, אז קודם כל בוא נספר שאנחנו הולכים לשחק ביום חמישי נגד גנט, שהולכת להגיע כמעט ללא שחקנים. מי שחושב שזה הולך להיות טיול קל, לא, זה לא יהיה טיול קל, על אף שזה הרבה יותר מאפשרי, גם כשמכבי תל אביב שיחקה מולם וניצחה אותם עם סגל חסר. אז זה לא היה אותו דבר, קצת שונה. מאוד שונה. לא, גם אז הם סירו... כך שוב את הלפטופ שלך אחורה, רואים אותו על המסך. יפה. בוא רק נגיד, שנייה, בוא רק נספר ככה טיפה על הקבוצה הבלגית, אנחנו צריכים להיכנס לפרק שהוא רצחני ומהיר. אז גנט. אחד ה... אני קורא גנט. גנט. גימל לומדת. או בטאפ, אם אתם רוצים. שלוש עתיות שאומרות הכל. בדיוק. אחד המועדונים הוותיקים בבלגיה, שלא זכו בהרבה תארים, והאליפות הראשונה והיחידה, הייתה להם אליפות אחת רק. כן. ב-14-15 היו שותפים לשני... רגע. צור. אתה רוצה לעשות חידון כאילו? לא חידון. לא חידון. אוקיי. אחד הנתונים... כן. שככה, אתה יודע, אתמול ישבנו והסתכלנו גנט וזה. אוקיי. ותשים לב לנתון הבא. כן. למשחק ביום חמישי, יהיו בסגלים של שתי הקבוצות, 3 שחקנים בלבד, שזכו באליפות עם היחידה והראשונה של גנט בהיסטוריה, 2014-15. 2 מתוך 3 שחקנים האלה, משחקים במכבי חיפה, ואחד מהם משחק בגנט. זאת אומרת, שמהאליפות האחרונה של גנט, יש 2 שחקנים במכבי חיפה במשחק הזה, ורק שחקן אחד בגנט. יש יותר שחקנים במכבי חיפה שלקחו אליפות יחידה בגנט מאשר בגנט. שזה רמי גרשון וקני. נכון, ובגנט זה לורן דפואטרה, הסלחו לי קהילת הפורטוגזים, כי יהיו פה הרבה שמות שאנחנו... דוטרה. כן, דוטרה ושטרחמן. אבל זה נתון פסיכי, והם לקחו אליפות אחרונה, אחת ויחידה לפני עשור. תרף ניגע ככה קצת... זו אותה עונה שבה היה רמי גרשון זכה בבלם העונה, בלם השנה? לא בדקתי את הנושא הזה, לא זכרתי גם זה, אבל זו עונה שבאמת רמי היה גם מאוד מאוד משמעותי שם, וזהו, בעיקרון קבוצה שכמו שאמרת, אחת הוותיקות היא בין המייסדות של הליגה, מי שככה קצת, הסתכלתי קצת בהיסטוריה, אז היא באמת אחת הוותיקות, בין המקימות של הליגה, אבל לא איזה, סליחה, לא איזה קבוצה עתירת מלאה בתארים, בוא נגיד, יש לה כמה שחקות בגבי, קצת סופרקאפ ודברים כאלה, אבל אליפות בסך הכל, שזה מה שקובע, יש שם רק אחת. מה זה שחקן שאתם, לא הקפטן, לא קומס? הוא גם, אבל הוא פצוע, הוא לא אמור להיות בסגל. אבל הוא כאילו... הוא השני שאמור להיות בסגל, הוא כרגע פצוע, אז הוא לא יהיה בסגל, אבל בסגנים ביום חמישי הקרוב אמורים להיות 3 שחקנים בלבד, שזה 2 במכבי חיפה. אלכס, שנייה, אלכס, בוא רגע... בוא נשאל, אהבת את הסרטון, כן. בוא נשאל רגע, שנייה, אתה יודע, מדברים תמיד על השחקן הישראלי שיוצא, ויש לו איזושהי התלבטות. בוא נדבר, ענן לך לילי, שאיזה חמוד הוא, אני מאז שמח שאתה מעלה את הנקודה הזאת. רגע, שנייה, אתה לא יודע איזה נקודה. לא, אני מעלה את הנקודה הזאת שלי, יציאה לסלבלג, אני מבין לך תולך. אוקיי, יפה, כל הכבוד. אני איתך כמה שנים. אני יודע, בדיוק. אתה יודע כבר מה אני חושב לפני שאני מתחיל לחשוב על זה. סתם עניין אותי, רציתי לספר קצת על המפגש שלנו עם ענן חלילי השבוע, שחקן חמוד מאוד, ילד טוב. שחקן חמוד, אני חושב שזה היה צריך להיות הפוך כאילו. כן, כן. שחקן חמוד, הוא סוס. שחקן טוב וילד חמוד. כן. סוס, תקשיב, זה בנוי מאבן הילד הזה. אבל אני אגיד את השאלה בכל רם, אפילו שאתה יודע מה אני הולך לשאול. השחקן הישראלי, ואבא שלו אמר את זה, שהוא מעדיף ללכת לבלגיה מאשר ללכת לאוסטריה, אפילו שאוסטריה זה מקפצה לגרמניה או מקפצה לאיטליה וכאלה, והמון שחקנים מעדיפים להגיע לבלגיה, המון שחקנים ישראלים עברו בבלגיה, ליאור רפאלו וכו' וכו' וכו'. גל שיש, אגדי. מי? גל שיש? וואה. ולמיזאדה. היו, כן, היו לא מעט.
מה, תספר לי קצת על הליגה הבלגית, למה היא נחשבת באמת, עכשיו אני לא מדבר על הראיות כמו, אתה יודע, דה בריינה, לוקאקו וכאלה, אבל בוא נדבר שנייה על הליגה עצמה. קודם כל, אני אחבר את זה לנקודה גם כואבת לאוהדי מכבי חיפה. הליגה היא עצמה בגלל שיטה שלה, עם שיטת הקיזוז, משם אגב בא הרעיון. וואלה, נכון, אוקיי. רגע, עד היום קיים שם קיזוז? עד היום. אז היא יוצרת מצב יחסית תחרותי מאוד. זאת אומרת, כך לצורך המקרה את העונה של גיא לוזון שם עם סטנדרט ליאז', הוא הוביל את הטבלה בגדול, הקיזוז קיזז חצי מהפער שלו, ופחות או גם עשית אליפות על זה. זאת ליגה שיש, לתוך בלגיה יש מעבר מאוד מאוד גדול של הרבה שחקנים מהרבה מדינות. זאת ליגה שמגיעים לשם הרבה צרפתים, הרבה שוויצרים, הרבה שחקנים מאפריקה, הרבה שחקנים גם מה שנקרא יותר מאירופה המזרחית, ומקבלים שם את הבמה. עכשיו, הדבר שאני רוצה כן אבל להגיד ספציפית לגבי אוניון סן ז'ילואז, זאת הקבוצה ש... איך אגב, רעיון ענק מה שלחת לי בוואטסאפ. רעיון ענק, אוקיי, תמשיך. ספציפית אני רוצה רגע לדבר על הקבוצה הזאת, אוניון סן ז'ילואז. יש הרבה דיבור ברשת על המחירים. 7 מיליון פה, כמובן ההשוואה היא לגלוך. אני חושב שהדיבור הוא לא נכון מבחינת הכסף. זה לא הכסף, זה ספציפית הקבוצה. וגם רדבול זלצבורג וגם אוניון סן ז'ילואז בשנים האחרונות מקדשות את הסקאוטינג של השחקנים הצעירים וחושפות את אירופה לשחקנים שבדרך כלל לא נמצאים בפינקרסים של של הסקאוטים. ואז פתאום אתה יודע, השחקן הזה מגיע לכל מיני ברייטון למיניהם בהמון כסף, הם קונים אותם בזול ומצליחים אחרי השנה שניים להוציא אותם. מחלקת הסקאוט של אוניון סן ז'ילואז, תקשיב, זה שווה פרק. מה שהם עושים שם ברמת ציוי שחקנים, זה מטורף. ומבחינתו, זה הליגה מושלמת. ועוד דבר אחד ספציפית. אין פערים כל כך גדולים בליגה הזאת ברמה הפיזית. זאת אומרת, אתה... בין ישראל... בין שחקנים ישראלים לבין שחקנים בלגים. אוקיי. נכון, יש לוקאקו ויש פלאיני ויש טובי אלדרווילד שהם מפלצות, אבל רוב השחקנים הבלגים הם לא שחקנים פיזיים עד מאוד, ואז הרמה הפיזית, רמת המהירות והאינטנסיביות של הליגה, פחות או יותר מתאימה לשחקן הישראלי. אז אנחנו רואים אתם שהם נגיד קופצים מדרגה לליגות כמו אנגליה וספרד ואיטליה, ושם הקפיצה היא מטורפת ומאוד קשה, ויש פציעות הרבה. הנה, אנחנו רואים את זה עם מנור סולומון. פציעות בקריירה שלו. ככה שאני חושב שהליגה הזאת היא מתאימה מאוד לשחקן הישראלי. בוא נגיד, הפרופיל של ענן חלילי די מתאים, מתאים להם מאוד. לסיפור הזה. בוא נדבר שנייה על גנט. אז היא פירקה את מכבי תל אביב. זה היה 2-1 או 4-1? 2-0 במשחק הראשון ו-3-1. אוקיי, אבל בוא נגיד, הייתה במשחק הראשון. דווקא מכבי תל אביב פירקה אותם במשחק השני. זה אחד המשחקים שאני ראיתי, אגב, דיברנו על זה פה באחד הפרקים, שאני אמרתי שאני ישבתי וראיתי את המשחק. אתה רואה פשוט קבוצה ישראלית מפרקת לגורמים, קבוצה שעד לנקודת הזמן ההיא, הייתה באמת קבוצה מאוד מאוד מובילה וקבוצה טובה, וגם הייתה ברצף טוב בתחילת העונה, אבל באמת היא עשתה להם, וזה אחת הנקודות שישבתי ואמרתי, תקשיבו, אני לא רואה אותם איפה הם מאבדים נקודות. ומפרקת תל אביב. מפרקת דווקא באספקטים שאתה לא מצפה שקבוצה ישראלית תפרק קבוצה אירופית. ואז בא אלכס כמו בכל עונה, ואומר, חכה, בנקודה הראשונה שיאבדו מכבי תל אביב, ונגמר להם הסיפור. שם התחיל לכדור שלג. אבל אני חייב עוד קצת לגעת, נגעת בקודם בליגה הבלגית, אז המבנה שם מעבר ל... אני חושב שנקודה שמאוד מאוד מעניינת, תתעכב עליה, המבנה של הליגה הבלגית הוא קצת שונה, הם גם כמו, כמו בליגה הישראלית, הליגה שם מורכבת מ-18 קבוצות, והם גם עושים שני סיבובים, פלייאוף, קיזוז, כמו שאמרת, אבל הליגה שם בסיום העונה הסדירה מחולקת ל-3. אוקיי? יש לך פלייאוף אליפות, שזה מקומות 1-4, שוב, זה תלוי גם בכרטיסים לאירופה, העונה זה שונה, זה 1-6. בגלל השינוי בשיטה השנה הבאה של ליגה הרפות. בדיוק, זה תלוי כמה כרטיסים מקבלים לאירופה, הדירוג של הליגה שם עלה, אז השנה זה יהיה קצת אחרת. בעונה שעברה, זה שוב, כמו שאמרתי, היה ליגה של 18 קבוצות, 1-4, זה היו קבוצות שנכנסו לפלייאוף אליפות, שתי המקומות הראשונים הולכים למוקדמות ליגת אלופות, 3-4 הולכות לליגה אירופית, 5-8 פלייאוף קונפרנס ליג, שם הייתה גם גנט בסיום העונה שעברה, שזה קבוצות, כמו שאמרתי, 5-8, ומי שמסיים את מקום חמישי, עולה לה, מקבל את הכרטיס לקונפרנס, ו-9-18 זה בעצם פלייאוף ירידה, שזה, ושם יש 3 קבוצות שירדות, אני חושב שזה מבנה מאוד מאוד מעניין, את הכיזוז אין מה להחזיר לפה, אבל אולי שווה לעשות איזה, לשקול באמת לשנות אולי את המבנה של הליגה פה, למשהו דומה. רק נגיד לעכברי הכדורגל, אגב, שיש שיטה יותר מורכבת ומוטרפת בכלל ברמת ליגה, זה ליגה ארגנטינית, שמה השיטה היא כל כך מסובכת ברמה שתקשיב, אני אגיד לך עכשיו, משפט גם קשה להקל. קבוצה שלוקחת חצי עונה אליפות יכולה לרדת ליגה בחצי עונה השנייה. קרה לריבר פלייט לפני כמה שנים. זה כאילו שיטה הזויה לחלוטין.
אני רק אני אסיים קצת את העונה הקודמת, ואיך גנט בעצם הגיעו לקונפרנס. אז את העונה הקודמת גנט סיימה במקום החמישי את העונה הסדירה בעצם, ונכנסה לפלי אוף של הקונפרנס. הייתה רחוקה 3 נקודות בלבד מפלי אוף האליפות, זה לא היה מספיק לה, כי גם הייתה רחוקה 19 נקודות מהמוליכה, באותה נקודת זמן של סיום העונה הסדירה. את הפלי אוף היא סיימה עם זה 6 משחקים, אז היא סיימה אותם 5 ניצחונות וטקו 1, והגיעה למוקדמות של הקונפרנס. את המוקדמות של הקונפרנס היא התחילה בסיבוב הראשון נגד ז'לינה. ז'לינה מסלובקיה, סלובניה. מי שהיה שם בסגל של אותה ז'לינה זה אדו, השחקן החדש של אדו של מכבי תל אביב. גן פרקו אותם 10-3 בסיכום בשני המשחקים. הוא גם שותף, הוא עולם כמחליף פעמיים מהספסל. בסיבוב השני הם קיבלו את פוגון הפולנית 5-0 בראשון, במשחק השני באמת היה לפרוטוקול, הפסידו 2-1. בסיבוב האחרון של הפלי אוף בעצם קיבלו את הפועל ניקוסיה מקפריסין, ניצחו 2-0 בראשון, גם במשחק השני ניצחו 2-1, ואז הם בהגרלה של הבתים קיבלו את מכבי תל אביב, זיורה לגנץ וברדיאביק, ברדיאביק האיסלנדית. ברדלביק. ברדלביק. אז הם סיימו את הבית במקום השני, על אף שהמאזן שלהם מבחינת שערים וספיגות היה הכי טוב בבית, אבל הם הפסידו למכבי תל אביב במשחק האחרון, היה מספיק להם טקו לדעתי. זהו, הקדם העניין הוא שהם הגיעו למשחק האחרון, שהם בגדול יכולים להפיל מהמקום הראשון. נכון, טקו היה מספיק להם. טקו היה מספיק להם, והם פשוט הפסידו. ושוב, זה נראה שהם כאילו סוג שנתנו את המשחק הזה, הם לא באו באמת ברצינות על למשחק הזה. זה גם אחת מהסיבות שמכבי באמת פירקה אותם, לא שאני חלילה מזלזל, אבל פשוט זה היה מאוד מוזר מבחינת איך שהם הגיעו למשחק הזה, זה משחק על המקום הראשון בבית. אגב, אם הם היו מנצחים, או שהיה נגמר טקו, אנחנו לא יכולים, לא היינו פוגשים אותם. נכון. כי הם היו עולים אוטומטית, ומכבי תל אביב היינו מקבלים קבוצה אחרת, בוא נגיד ככה, לא היה לנו סיכוי לקבל את גנט. את מי מכבי תל אביב הולכים לקבל? עדיין לא יודעים, הם כבר אוטומטית, הם מתחילים את הנוקאוט במרץ. אנחנו בסיבוב שלפני הנוקאוט, ואז אם אנחנו עולים, אנחנו בגלל של מרץ. בסיבוב הנוקאוט, אוקיי. מי ששאל, מתי אנחנו יכולים לפגוש את מכבי תל אביב עם הסיבוב הבא? בסיבוב הבא. אז רגע, אז בוא אני רוצה רק להיות רלוונטי, כי אני רוצה שהפרק הזה באמת יהיה מדויק מאוד. ובוא נספר רגע שנייה, אני הולך פה על כל מה שאתם הכנתם. הליגה פחות מעניינת. לא, תשמע, בסוף שאתה מכיר, שאתה עושה דוח על קבוצה, אתה בונה איזשהו סיפור. נכון. כדי להבין מה אתה הולך לפגוש. אז קודם כל לתת את העונה הקודמת זה מאוד מאוד רלוונטי כדי להבין מה הסגנון של הקבוצה, מה השאיפות שלה. אז להגיד לך שהם קבוצה שרצה לאליפות כל עונה בבלגיה זה לא. Okay. אם תסתכל על העונות האחרונות, מקומות 5-6, מדי פעם מתגנבים לפלי אוף אליפות, זה כן איזשהו מטרה מבחינתם, בגלל זה גם אנחנו רואים את כל הדיבור עכשיו של המאמן שלהם, כן לעלות עם הרכב מלא, לא לעלות עם הרכב מלא. זהו, זאת הנקודה. אז שנייה, אז רגע, אז אני כן מסכים איתך, כי איך שמת פה כותרת, היה להם חלון בלהות, עזבו 5 שחקנים, תכף נדבר מי השחקנים שעזבו. אני גג טוב על זה, אז תשאיר לי אותו. אבל אני משאיר לך אותו, אל תדאג, אני לא אגנוב לך שום דבר, הכל טוב. אבל מה שכן, בוא ניתן את הכותרת רגע לפני שאנחנו מפרקים אותם לגורמים ואז נעבור אלינו, שהם כביכול, על פי כל הכותרות בתקשורת, המאמן, עוד פעם, או שזה משחק, או לשחק בראש של מכבי חיפה, ואני רואה את הראש שלך עושה לא, כאילו סוג של לוותר על המשחק הזה, אבל, אז בוא תספר לי רגע על המצב באמת שלהם בליגה, שגורם להם אולי להסתכל על המשחק של מכבי חיפה כביכול, משני אפילו יותר מזה בחשיבותו. אז נחלק את זה לשתיים, ונספר ככה את הסיפור של העונה הנוכחית של גן, כי זה באמת סיפור אחד המטורפים שאני ראיתי של קבוצה, ובהרבה מובנים זה גם די מזכיר את הסיפור שלנו בכמה מקומות. אז כרגע הם במקום השישי בליגה, 20 נקודות מרחק מהמוליכה סן ז'לואה, שאגב כל אלה שאמרו חלילי כן, חלילי לא, יש פה קבוצה שמפרגת את הליגה הבלגית, וגם היא אגב... חליפות לתמך? כן, קבוצה מטורפת, וגם הם כבר הפילו לשלב הבא או בקונפרנס, אם היו ליברפול, אני חושב, בבתים של האירופית, ירדו לקונפרנס, אני חושב, ומשהו כזה, אבל שוב, הם קבוצה מאוד מאוד טובה. אז את העונה הנוכחית, הם התחילו בצורה מאוד מאוד טובה, גנט. את הסיבוב הראשון הם סיימו במקום השלישי, עם 7 נקודות הפרש בסך הכל. אוקיי. אוקיי, סיבוב ראשון אחרי 14 משחקים, לא, קצת יותר, סליחה, סיימו אותו במקום השלישי. 7 נקודות הפרש במקום הראשון, היו 7 ניצחונות, 6 תוצאות תיקו והפסד באותה נקודת זמן, שזה היה לנקודת הזמן הכי מעט בליגה הבלגית. זאת אומרת, הם הפסידו הכי מעט. אוקיי. לנקודת הזמן הזו. אחרי המשחק נגד מכבי תל אביב, ששם באמת מכבי תל אביב פרקו אותם, התחילה איזשהו ירידה מאוד מאוד רצינית, ו10 משחקים אחרי המשחק, 10 משחקי ליגה אחרי אותו משחק עם מכבי תל אביב,
הם, בוא נגיד אם אנחנו מחלקים את הליגה הבלגית מאותה נקודת זמן, אז זה מקום עשירי, באותה נקודת זמן, שלושה ניצחונות בלבד, חמישה הפסדים, שתי תוצאות תיקו. חמישה הפסדים אחרונים, אני רוצה... אז תמשיך את הנקודה שלנו. קודם כל, הקבוצה עדיין לא ניצחון ב-2024. אוקיי. יש לה ניצחון אחד אל קלוז', משחק ידידות, לא רלוונטי, המשחק היחיד, כל המשחקים, שחקו חמישה משחקים ב-2024. חמישה משחקים רשמיים, מפסידים. ארבעה הפסדים ותיקו. בא הפסדים ותיקו, כן. אוקיי. מאזן שערים, רשמנו את זה פה איפשהו, מיגה. 15 משהו, אבל... כן, אני... מאזן שערים, סליחה, שישה משחקים, חמישה הפסדים, תיקו אחד. חמישה שערים בסך הכל הופקעו, זה פחות משער למשחק, וספגו 12 שערים. זאת אומרת, שני שערים למשחק שהם סופגים בשישה משחקים האחרונים שלהם. קבוצת הגנה, כאילו, לא משהו כזה. עכשיו... הרבה מאוד שינויים ופציעות, זה הסיפור כן. של הקבוצה הזאת עכשיו. יפה, עכשיו, מה שקורה מבחינת הליגה, וזה משהו מעניין להבין. כרגע, גנט ממוקמת במקום השישי, כאשר גנק, כן. אוקיי, היא בסך הכל שתי נקודות מתחתיה. והן נאבקות על הפלייאוף העליון, מהמקום האחרון בעצם על הפלייאוף העליון. עכשיו, הלוז המשחקים שיש לגנט אחרי מכבי חיפה, הוא לוז הרבה יותר קשה מבחינת גנק, להלן. גנט. מבחינת גנק, כן. מוזל שלא הייתי. תת וקוף, כן. אז זהו. אז אחרי שהם משחקים נגדנו, יש להם עוד ארבעה משחקים בליגה. יש להם בסך הכל חמישה משחקים עד סיום העונה. Okay. יש משחק בינינו לבין בין שני המשחקים okay. נגד מכבי חיפה. לאחר מכן יש להם משחק נגד אנטוורפן, מקום רביעי בליגה, מעליהם. יש להם משחק נגד סטנדרד ליאז'. הם אומנם מקום עשירי, אבל הם הקבוצה עם ההגנה הכי טובה ממקום 10 ומטה בבלגיה. אחרי זה יש להם משחק נגד, כמובן, אוניון סן ז'ילואז, אז מקום ראשון שמפרקת את הליגה הבלגית, ובמחזור האחרון משחקים נגד שרלואה. לוז המשחקים שלהם הוא כל כך מורכב בשביל להתברג בפלייאוף, שכל הפסד שלהם במשחקים הקלים, במשחקים שקבוצות שנמצאות מתחתם, הוא קריטי. לפה. את מי הם פוגשים בינינו לבינינו? אוקיי. את הקבוצה במקום הלפני האחרון, את אופן. ומבחינתם המשחק הזה הוא מפתח, כי זה שלוש נקודות שהם אסור להם להפסיד בשום צורה. כי מההנחה שהם יפסידו לאנטוורפן, בהנחה שהם יפסידו לאוניון סן ז'ילואז, זה המקום שהם יכולים לקחת נקודות. ובגלל זה, המאמן שלהם לא באמת ניסה לעשות עבודה, מלחמה פסיכולוגית, הוא באמת שלוש בעיות. א', בעיה בליגה, ב', בעיה של עזיבות שחקנים ולא יותר מדי הגיע, אנחנו ניגש לזה, וג', המון פציעות. אז זה לא ממש מלחמה פסיכולוגית. אנחנו אוהבים לייחס את זה, כן, יעלה מנוע, בלה בלה בלה, במקרה שלו הוא לא ממש צוחק. יכול להיות שכאילו זה הייתה איזושהי אמירה שלו גם לקהל וגם בכלל לתקשורת, שחברים, בואו, אם אנחנו הולכים להפסיד למכבי חיפה, אני חושב שזה חובן אפילו להנהלה שלהם. להנהלה שלהם? מה, כדי לקבל חיזוק וכזה? חיזוק לא יכול להיות, כי הוא כבר לא יכול לקבל אותו, אבל הוא ברמה של דפקתם אותי. זאת אומרת, שחררתם טף ניגע בשחקנים ששחררו. אני בסגל שהוא פצוע ברמה קיצונית, כאילו, גם מכבי חיפה, בוא נגיד, זה לא מרחוק ממכבי חיפה. אוקיי. והוא באמת בחוסר עונים. הדיבור כרגע הוא על 11 שחקני סגל ראשון שיעמדו לרשותו. סך הכל, כן. במשחק הזה. וכל השאר זה שחקני נוער. קח את שני המשחקים האחרונים שלו בליגה, משחק אחד הוא עשה שני חילופים בלבד, ובעוד משחק הוא עשה שלושה חילופים. כי אין לו פשוט. אין לו. זה לא שהוא לא רוצה, אין לו. באמת אין לו. הוא ילדים. בסגל מאוד מאוד קצר. צורך העניין, אלכס, נגע משחק אחרון בליגה, מול 10 שחקנים, מדקה 20, הם הפסידו. כן. ואין לו איך לשנות יותר מדי. הוא מאוד מאוד תקוע, מאוד מאוד מוגבל בסגל שלו. תרף ניגע קצת יותר בטקטיקה, אבל מאוד מאוד קשה לך כמאמן לבוא, ועם אותם 11 שחקנים, עם סגל מאוד מאוד קצר, גם כשלא הולך, אז אתה יודע, אתה מנסה לשנות לפעמים, להכניס שחקנים, להוציא, באמת לנסות להכניס כמה שיותר שחקנים, אולי ישנו לך את המומנטום של הקבוצה. אבל כרגע זה אותם שחקנים שנכנסו לבור הזה, והם גם צריכים להוציא את הקבוצה משם. כן. סגל לא כזה פשוט. קצר בספן משחקים של שלושה משחקים בשבוע ויום. שזה מאוד מאוד קשה, עם סגל מאוד מאוד קצר, ואני רק אגיד דבר אחד, תכף אנחנו ניכנס לעוזבים ולבאים, כי שם באמת לפי דעתי הבעיה המרכזית שלהם בינואר, בוא נגיד את זה ככה במשפט כזה עממי, אם מכבי חיפה הייתה סופגת במרכאות חלון העברות כמו שהיה להם בינואר, ברמת מה שוחרר ומה הגיע, כנראה מישהו היה שורף את המועדון, כאילו ברמה כזאת, אני אגיד לך את הגג שלי, נו כן, שים לב למשפט האחרון שרשמתי. מכת פסיעות נוראית וחלון העברות שמזכיר דווקא חלונות בעיר אחרת באירופה במרחק 3 שעות נסיעה משם. אופה, חלונות. עשו לו שם חרבו דרבו ופרקו לו באמת, לקחו לו את כל השחקנים. אני ראיתי את המשחקים שלהם נגד מכבי תל אביב. שמע, הם היו קבוצה והיה להם שחקנים מוכשרים ברמות. אז בוא רגע, אגב, זה היה ידוע שהם יעזבו. אז בוא אני רגע אתן את הרשימה ואז אנחנו לא נרחיב על כל אחד, אבל בוא נבין. אנחנו נרחיב על שחקן אחד. אז קודם כל, עזבו, מליק פופנה. פופנה. פופנה, אוקיי, שעבר לליון, 17, קודם כל, הכסף מדבר פה.
חסר מדבר פה והמון. 17 מיליון אירו, אוקיי? מתנה, גיפט אורבן, עבר לליון, תמורת 10 מיליון אירו. הוגו קויפרס, עבר לשיקגו, ב-MLS. שיקגו פייר, כן. תמורת 12 מיליון אירו, וגיאורגי צחאפ אדזה, עבר לווטפורד, תמורת 2.5 מיליון יורו. עכשיו, פה קופה יפה. זה לא כתוב פה, מה משותף לכל השחקנים האלה? לא יודע. כולם בחלק הקדמי. כולם. מליק פופנה קיצוני שמאל, הגיאורגי הגרוזיני קיצוני ימין, גיפט אורבן והוגו קויפרס, שניהם חלוצים. כל החלק הקדמי. כולם. זאת אומרת, אין מי שייתן גולים. כלום. יש להם שחקני התקפה עדיין בסגר. יש להם, אבל... אבל אלה השחקנים מובילים. עמיגה, מי הכי מהותי מכל אלה שעזבו? תשמע, גיפט אורבן הוא שחקן שהוא אמור להיות שם בכדורגל העולמי בשנים הבאות. הוא יהיה. בן כמה הוא? צעיר, okay. לדעתי, משהו כזה. Okay. הוא כאילו דיבור, הוא אמור להיות שם מאוד מאוד חזק בשנים הבאות בכדורגל העולמי. גם היו דיבורים במהלך החלון על קבוצות אפילו יותר גדולות, מהסדר גודל של ליון שהוא עבר אליהם. 21. שחקן מאוד מאוד צעיר, מאוד מאוד מוכשר, ראינו אותו נגד מכבי תל אביב, מהיר בצורה קיצונית. בכללי, רוב ההתקפה שלהם, אני חושב שדווקא עכשיו הם יצטרכו לשנות את הסגנון, כי היה להם התקפה מאוד מאוד מהירה, והכדורגל עכשיו קצת... בוא נגיד, קצת יותר איטי וכבד ממה שיש לו כרגע בסגל. וגם שחקנים שהגיעו, שזה גם סיפור אפילו יותר מטורף וגדול. אוקיי. שחקנים שהגיעו לו בחלון העברות של ינואר, חלקם הספיקו כבר להיפצע ולא עמדו לרשותו. שזה גם סיפור מטורף, אני אגע ככה בחלק מהשמות. ממדו סונקו, שהוא ווינגר שמאלי בן 18, הוא הגיע מהאקן השוודי תמורת 7 מיליון יורו. אגב, היה עליו דיבורים בחלון הזה לפני שהוא חתם שם, כאילו ברמה של ליברפול. אוקיי, זה היה הדיבור. כאילו בגיל 18 לבוא. אחד התוצרים של המחלקת הנוער השוודית, שחקן שאמור לדבר עוד הרבה, כאילו קדימה. כישרוני בצורה מטורפת, סביר להניח שהוא שחק, זאת אומרת, הוא היה חולה במשחק האחרון, הוא לא היה בסגל, זה ככה על פי, שוב, אני רק רוצה לדייק את זה, כי גם אני וגם אלכס יושבים כבר כמה ימים, ומנסים באמת להבין את הסטטוסים של חלק מהשחקנים שם, כי יש שם הרבה מאוד פציעות, אז יכול להיות שהוא שחקנים... פלמיטי לא השפה הראשונה שלנו, לצערי הרב. לא, ניסיתי גם ליצור קשר עם כמה עיתונאים בבלגיה, אין מענה, אני חושב שגם בגלל המצב. אבל ניסיתי ככה להבין פלוס מינוס את המצב של השחקנים, מצב הסגל שם. יש שם הרבה מאוד חיסורים, אנחנו באמת ננסה לדייק מי אמור לשחק ומי לא, אבל בוא נגיד שיהיו, יכול להיות שחלק מהשחקנים שאנחנו נגיד, שנגיד מעמדו סונקו לא היה בסגל משחק אחרון, בגלל שהוא חולה, סביר להניח שהוא יהיה בסגל, אבל יכול להיות שתודה, יש מחלה, יש לו גריפה או משהו כזה, אבל הוא לא חסר. קורונה אולי. נכון, אבל אגב זה שחקן שבמקרה יצא לי להסתכל ב... אתה יודע, כשעשיתי ככה קצת על הקבוצה, אז הסתכלתי בגוגל, ויש עליו דוח סקאוטינג, ממש אם תיכנסו באחת הכותרות הראשונות, מאוד שווה מי שככה אוהב לקרוא וככה להתעמק, יש עליו דוח סקאוטינג ברמה של כמה עמודים, שפשוט מדרג כל אלמנט במשחק שלו, ואחד האלמנטים שככה קראתי וגם ראיתי בעין, שוב זה מאוד מאוד בולט, האחד על אחד שלו, הוא שחקן קילר בצורה מטורפת, יש לו רגל ימין, הוא משחק ווינגר שמאל, כניסות לאמצע, בעיטה מאוד חדה על הרחוק. דומה מאוד ל... ל? מי הזכיר לך? ננחה לילי. אבל של הכיוון הפוך. של הכיוון הפוך, מאוד מאוד דומה. אחד על אחד, רגל, שני רגליים בועט. מהירות מטורפת, שחקן אחד על אחד, יכולת מסירה גם מאוד מאוד טובה, הוא אמור להיות שחקן מוביל, הבעיה שהוא ככה נכנס ככה וישר נהיה חולה. עוד שחקן שהגיע בחלון העברות הוא דייסאקה יוקוטה, יסלחו לי הקהילה היפנית, אני ראיתי ששבוע שעבר אתה העלית גם מזל טוב, אנחנו נדבר על זה גם באיזשהו שלב, העלית, כתבת ביפנית, כאילו, מה רשמת שם? מרק מיסו, 15 שקל, מה היה רשום? לא, מה, זה חברה טובה, יפנית, שגרו בטוקיו, קוראים לה שוקו, שוקו צ'אן, והחגה יום הולדת, עשינו מזל טוב, מה אתה רוצה? אי אפשר לכתוב את זה. מה אתה רוצה? אתה בטוח שלא קוראים שוקו פאי? זה לא, שוקו צ'אן. אתה טיילת ביפן, והכרת מישהי שקוראים לה שוקו. שוקו צ'אן. כן. וזה כאילו, סבבה, נראה חגיוני, כאילו. כן, ברור. וכתבת לה מזל טוב. כן. ומה, כאילו, אתה... תשמע, קודם כל, רגע, איך אתה יודע שיש להם הולדת בכלל? מה, זה באינסטגרם. זה שנת הדרקון, שזה, אתה יודע. זה יום הולדת, יש להם יום הולדת פעמיים בשנה. מה? סתם, לא. תשמע, אני יכול לחרטט אותו עד מחר, הוא לא יודע. לא, לא, אבל, תשמע, בכלל, בטוקיו היה סיפור, כי עשינו בילוי, כאילו... בטוקיו קטנה. היינו בטוקיו. חברה נאמנה. מדהים, ו... לא, שנינו לא איתך כנראה. חתולים סמוראים. וואו, אני זוכר את החתולים בסמוראים. לא, זה השאיר בפתיחה. לא, לא, אוקיי, בסדר, זה שאתה זוכר, יש מידע מיותר במוח. מאוד. נקה. עשינו שם איזה לילה במועדון, עם, אל תסתכל עליי ככה, עם ויני ויצ'י, אתה מכיר את הרכב ויני ויצ'י? הרכב הטרנס ויני ויצ'י? אתה מבין, בלילה אחד במועדון ביפן, היה ויני ויצ'י, היה שוקו, והוא היה.
וקבסה, ברור. אתה לא יודע שכל הדברים קורים איתי. חד, תקשיב, אני אומר לך שכאילו לכל אחד אחר, לבן אדם נורמטיבי, בחייו, אין סיכוי שהסיפור, כאילו אין, זה לא יכול להיות. אתה רוצה לשמוע את הסיפור הכי עזוי מאותו לילה? עד עכשיו, כאילו, הכל היה נורמטיבי וקרה לכל אחד. מי מאיתנו לא יצא להיות בטוקיו ולשתוק שוקו? יש לי שוקו צ'אן ככה. תקשיב רגע, הסיפור הכי עזוי באותו ערב, זה ש... עזוב, איך שהגענו בכלל להיות עם ויני ויצ'י ביחד במועדון וכזה, הופיעו, היה להם ליינאפ, אוקיי, היה להם ליינאפ שם בטוקיו, באותו מועדון, שבערב אחד מופיעים ויני ויצ'י, למי שלא יודע שזה הרכב טרנס ישראלי, אחד מהגדולים בעולם, ויום למחרת יש מיסטר בלק, אוקיי, זה הבן אדם, בסדר? והמיסטר בלק הזה הוא לא שחור, בסדר? זה לא עבדולה איסק, זה מיסטר בלק. זה לא עבדולה איסק, זה מיסטר בלק. וידאו, או, יפה. עכשיו, אנחנו מגיעים לשם למועדון, ו... והיה שם את התמונה של מיסטר בלק, ועד פתאום אני קולט שאני עולה ביחד עם ויני ויצ'י, ללחוץ את היד כאילו לזה, והמיסטר בלק הזה, אני מזהה אותו מהתמונה, שלא יודע, כובע ומשקפי שמש, והוא יורד, אני שומע אותו מדבר בעברית. והבן אדם אומר להוא שמביני ויצ'י, כאילו, מה קורה אחי וזה, ואז הוא בא ללחוץ ליד, נעים מאוד. טני. אני מסתכל עליו. אני אומר, מיסטר בלק, הוא אומר לי, נעים מאוד, אומר לו, קבסה. אומר לו, ביטון? ביטון, יא מטומטם זה אתה? הייתי קרוב עם אדם. אחי, יניף ביטון, הייתי בחיל הים, אחי, בקריית ים, בן אדם אחי, היום אחד האומנים הגדולים, זה היה אחד, תקשיב, זה היה פסיכי. תאמין, זכרת עוד שיעבדו רק על היפנים. יניף ביטון, מיסטר בלק. יניף ביטון, מיסטר, אבל תקשיב, אומן, למי שרוצה לחפש ביוטיוב, מיסטר בלק, אומן טרנס אחד הגדולים היום בעולם. אבל רק תבדו שאתם מחפשים מיסטר בלק ביוטיוב ולא במקומות אחרים. טוב, זה היה סיפור על טוקיו, ואיך הגענו בכלל לטוקיו? בגלל היפני שהם הביאו בינואר. בסוף אתה עוד תתגעגע לנטע לביא, בגלל כל הטוקיו והיפן וכאלה. כל יום אני מתגעגע, אני פותח את הבוקר. תאחל אותה יום אהבה שמח. טוב, דיברנו על היפני של גן. כן. כן, בבקשה. שולה הגיע מיפן אגב, כן. כן, אז קשר יפני, אגב איפה הוא, שהוא הגיע, אתה לא תאמין, כן? אבל הוא הגיע מקבוצה מפולין, גורניק, הוא הגיע ב-15 לראשון, מאז הוא הספיק לשחק את כל המשחקי ליגה בהרכב. חוץ מהמשחק האחרון שלא היה בסגל בגלל פציעה בברך, וכנראה שהוא לא ישחק גם נגדנו. אז כל הסשן הזה על יפן והמשחקן שלא יהיה בסגל. נכון. אוקיי, בסדר. יפה. ושים לב, אם כבר נגענו בקשר, עכשיו אנחנו נפליג למקום אחר. כן. פרנק סורדרס, אוקיי. שהוא ווינגר, ווינגר או מגן שמאלי, שוויצרי, הגיע מנושתל, אחי. וואי, מהיר הולדתי, נושתל קסמקס. נושתל קסרף בקארס. יפה, תקשיב, נושתל קסמקס. זה היה, הייתה חוויה להיות שם, במגרש שלהם, בזה. והנה, הוא הגיע. אז הוא הגיע בליגה שנייה בשוויץ. יש מצב הוא בן משפחה, לא? לא. אתה ראית איך הוא נראה, הוא יכול להיות בן משפחה של האום ביסלי גריל, שנו. אין לו שם משפחה מרוקאי, משהו, אין לו שורשים. אתה פרנק? אני מועיז בתעודת זאת. מועיז. הוא נראה כמו הדמות של 7-up של פעם. אוקיי. כן, הוא כמו... בדיוק. כן. אז הוא קבע שבעה שערים, העונה, כן? אנחנו דברים על ליגה שנייה בשוויץ, קבע שבעה שערים ובישל עוד שבעה, ועבר לבלגיה בינואר. הוא כבר הספיק לרשום דקות בחורה בליגה, אבל במשחק האחרון הוא כבר לא היה בסגל. גם שם אין סיבה כרגע ברורה, ניסיתי לבדוק את הנושא, ובמשחק האחרון לא היה בסגל. עוד כמה רכשים שהם הביאו, אז אוגו, הבלם אוגו, מליגה שנייה בצרפת, היה בלם פותח ברוב שלבי העונה. בקיצור שנייה, רגע, לפני שאנחנו נכנסים יותר מדי לעומק, אני רוצה להבין בכלל עד כמה זה מעניין את המאזינים, כי אני... רגע, יש לי עוד אחד. יהיה לך אחד אחרון. בשאלה רק... זאת אומרת, המשקל של מי הגיע מול מי עזב, הוא תהומי פשוט, על מי מה שאתה מספר לי. כמו מכבי חיפה תחילת עונה. עזב אצילי, עזב שרי, הבאת שטרחמן ודוטרה. אוקיי, עד כדי כך. אז דבר איתי על השחקן האחרון, ואז נעבור... שימו לב, שחקן האחרון, סטפן מיטרוביץ'. אגב, הוגו גמבור, הידוע בכינויה גם כהוגו גמור, אבל נמשיך. יפה. זה גג שנשארנו בשקט. אוקיי. סטפן מיטרוביץ', בלם סרבי, רזומה מאוד מאוד מרשים, הגיע מהליגה הספרדית, מחטף, לתחילת עונה הוא גם היה בלם ששיחק את רוב המשחקים, תקופה האחרונה ככה לפני העזיבה הוא פחות שותף, ואיבד את מקומו בהרכב. אגב, שיחק כבר ביקר בסמי אופר. וואלה. כן, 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 גם קיבל שתי גולים על הראש. בוא נגיד, אחת מתצוגות הנפל של בלם בקבוצה זרה נגד מכבי חיפה. כן, כי שתי הגולים היו עליו. אחד משמעית, והוא גם כמעט גרם לעוד פנדל. איפה היה? בשטרסבורג. היה קפטן שטרסבורג ב-2-1 של מכבי חיפה בסמי אופר.
מי שרוצה ללכת לראות, אני לא תפספסו אותו, בוא נגיד, הגול הראשון של ירדן שואה, אז הוא ככה קיבל כיסא VIP על הרצפה, ממש מטר מהגול, ובגול השני של רוקביצה, אז הוא גם קיבל גול כדור מאליסון דו סנטוס, מעל הראש, על 40 מטר. אגב, אני לא יודע אם ראי, אבל פרסמו איזה תמונה שממש לפני 4-5 שנים, משהו כזה, בתמונה שהיה, לא יודע מה, ערב של הקבוצה, והסגל שהיה שם, פשוט העלה לי רפלקסים של קי, ברמה שאני לא יכול להסביר לך אפילו, אבל זה גם, אגב, אתמול או לפני יומיים, לפני 7 שנים, מונה גיא לוזון לקבוצה. כן. כאילו ציינו את יום השנה למינוי של גיא לוזון, אבל אפרופו, אפרופו, אתה יודע, בלגיה וכזה. כן, אז גיא לוזון עוד אחד שהיה בבלגיה, ועל הראש שלו לקחו לו אליפות בקיזוז, מה שנקרא קרמה. אז זה ככה בגדול לגבי הקבוצה. טוב, אז בוא, אלכס, בוא רגע ננסה שנייה להתמקד רגע לפני שאנחנו עוברים אלינו ואיך אנחנו, כי גם אנחנו, אתה יודע איך אומרים את השם של המאמן שלהם? כאילו אני, לא, יש לו את השם הכי קשה, תקשיב, לקח לי שעה רק להבין איך אומרים את השם שלהם. תכף אני זה, תשלח לי את שמו, ואני, אתה לא תדע. הוא בדוח? תשלח לי את שמו. שם בדוח? לא, אתה יודע כמה, הייתי מסיים את הדוח מחתיים אם הייתי רושם לך את השם שלו. אוקיי. אני אשלח אותו, אבל בוואטסאפ. אז אני רוצה לשאול רגע, אלכס, עזוב רגע שנייה, אתה זה תפור עם קצת השם. קלו היין, הין. מה שאותי מעניין לדעת, קודם כל, אנחנו יודעים שהוא קבוצת הנייחים אולי הטובה ביותר בבלגיה. הכי טובה. הכי טובה בבלגיה, תכף אנחנו גם נעמיק על זה, זילפה לטיפולך, ואני רוצה לדעת קודם כל על שיטת המשחק שלנו, זאת אומרת, מה אנחנו הולכים להתמודד, אני מניח שהמערך השתנה, והדברים השתנו תוך כדי תנועה ברגע שעזבו להם בחלון אותם 5 שחקנים מהותיים, איך, מה הסגנון של הקבוצה? מה היא משחקת? 3 בלמים? 4? קצת קשה לשנות. 4, אוקיי. קצת קשה לשנות סגנון, אתה יודע, שהם פחות יותר, לא רק שהם עובדו עליו מתחילת העונה, גם עבד להם מתחילת העונה. אוקיי. אז הם ברמת העיקרון קבוצה שלרוב משחקת עם קו 3 מאחורה. אוקיי. 3-5-2 עם וריאציות, זאת אומרת זה 3-5-2, 3-4-3-2 בווריאציה מסוימת, זה זז, מאוד מאוד דומיננטים בקו ההתקפה, ספציפית הכנפיים שלהם עובדות חזק מאוד, אפרופו, בדיוק שני השחקנים שעזבו, קיצוני שמאל, קיצוני ימין, שעשו שם עבודה טובה מאוד, הרבה כדורים ארוכים, יש להם סוג של פיירו לבן כזה, שזה לורן, אותו שחקן שנשאר מהליפות האחרונה, כן, לורן דופטייר. אגב, חלוץ שיחק בפורטו, יש לו רזומה, חלוץ לא פרייר, הרבה מאוד ניסיון בין 35.91 מטר, לא פרייר, מרוויח הרבה מאוד כדורים עם הגב, רוב המשחק שלהם זה לצאת דרכו, הוא מאוד מאוד אינטליגנט, גם אם הוא לא מרוויח את הכדור, אז יש שחקנים שיודעים להיכנס בגב שלו, זה תלוי, הם משחקים שם מאוד מאוד קרוב, כמו שאלכס אמר, זה 3-5-2, זה אפילו 3-4-1-2 עם שחקן, זה תלוי מי, מה הסגנון שהוא רוצה לפתוח, אבל יש עוד חלוץ שאמור לפתוח, גם היפני, שאומרות שהוא לא אמור לשחק, זה מאוד מאוד מעניין מי החליף אותו שם, בעמדה מספר 10, באמת בחיסרון שם מטורף, אז זה מעניין לראות מי הוא יציב שם, אבל תמיד החלוץ השני יהיה זה שירד קצת יותר אחורה, כדי לייצר עוד איזושהי אופציית מסירה בהנעת כדור, והשחקן השני ושני הווינגרים, תלוי לאיזה צד החלוץ יוצא, אז הם עושים את התנועה מאחורי הגב שלו. יש להם שני ווינגרים מאוד מאוד טובים ומאוד מאוד מהירים. ספציפית בראון, כן, אתה רוצה להגיד על בראון, אני אדבר על טריק. דבר על בראון. אתה דבר על טריק, טריק מאליק. אז טריק טוסידלי, נבחרת מרוקו, שחקן מאוד מאוד מעניין, שחקן שמשחק כמה תפקידים, הוא לפעמים מזרק לצד, לפעמים משחק את החלוץ השני, גם שחקן פיזי, תכף אני אגיד לך את הנתונים הפיזיים שלו, מה שכן, בגדול, 1.82 מטר, בן 30, בגדול, הרבה מאוד עבודה הולכת להיות לסק ולסימיץ' ספציפית ביניהם, כלומר, מישהו יצטרך לצאת לבלם, מישהו יצטרך לצאת לחלוץ הגבוה שלהם, ומישהו יצטרך להסתכל על השני שלא חודר בין הקווים. מהצד השני זה בדיוק גם ההזדמנות שלנו, כי ההגנה שלהם של 3 בלמים שהם לא מתואמים, בבלם המרכזי שלהם פצוע, זה בדיוק ההזדמנות שלנו לקו הגנה לא מתואם בשביל להיכנס פנימה, חבל מאוד שדין לא נמצא. אתה רוצה לדבר על בראון? איך נדבר על איך דין דוד הפך ל... כן, כן. מושיינו. כן, אוקיי. מה זה, איך הוא הפך? אז אנחנו תכף נגיע לחלק שלנו. אז ניגע ככה בארצ'י בראון, שזה גם שחקן אנגלי, שגדל באנגליה, ואז עבר ללוזן, והגיע לגנט... תפקידו הוא? מגן, הוא קיצוני על כל קו שמאל, הוא אמור להיות, הוא יודע גם שחק בלם, אבל הוא יהיה המגן השמאלי, 1.90 מטר, תפלץ. חנזיר. גבוה מאוד, מהיר מאוד,
קרוסים, הוא מגביה הכי מספר אחד בקבוצה, okay. 81 קרוסים העונה ב-35% דיוק, מאוד מאוד גבוה. זה קבוצה שבכלל משחקת הרבה מאוד דרך הצדדים, בגלל היתרונות הברורים של המערך הזה, של ה-352, עם ווינגרים מאוד מאוד דומיננטיים על כל הקו. הוא קצת שונה מהסגנון של הווינגר שמשחק בצד שמאל. טרף אנחנו נדבר עליו, זה סמואז, הוא אמור לדעתי זה שיפתח בצד ימין, אבל הוא יותר עוזר ברמה הטקטית, זה הפתרון הטקטי שלו גם במשחק לחץ, הוא הרבה מאוד נכנס לאמצע, עוזר בהנעת כדור, בניגוד לקיצוני השני שיהיה בעצם על כל הקו, והגיע הרבה מאוד למצבים של קרוסים, וגם אמור להיכנס מאחורי החלוץ, אם הוא באמת יפתח שם איתו עם החלוץ הגבוה. אז כמו שאמרתי, 81 קרוסים עונה, שזה הכי הרבה בקבוצה שם, זה קבוצה שמשחקת הרבה מאוד על כדורים ארוכים. זאת אומרת, הסגנון שלה יכול להקשות מאוד על מכבי חיפה. כי הם לא בהכרח יבואו וירצו את הכדור כל הזמן. זה סוג של מה שמכבי חיפה עשתה למכבי תל אביב. כן, קחו אותי, שלטו במשחק. שלטו בכדור, אנחנו נלחץ אתכם. אנחנו נלחץ אתכם, הם לוחצים. קודם כל, זה אחד הדברים שאני יכול להגיד על המאמן, ממה שראיתי, הוא מאמן אותם כבר משהו כמו 4 שנים, מדצמבר 20. כן, אם אתה רוצה, זה היין ווי הייזברוק. לבריאות. אז... ון הייזברוק. כן. לבריאות. אז שוב, זה מאמן שכבר הנחיל את השיטה שלו בקבוצה. אתה רואה את תביעת יד שלו, בוא נגיד ככה, זה הכי גלישתי שיש. אבל חשוב, חשוב להגיד, אחד המאמנים היותר מוכרים ויותר מותרים כן. בבלגיה, אם אין גם את אנדרלכט, אם אין גם את קורטק, גם את גנק, יש לא, לו, יש לו רזומה, מאוד מבוקש. הוא מאמן מאוד מאוד מוכר, הרבה שנים גם שם הנחיל את השיטה שלו, אתה רואה קבוצה מאומנת, יודעת מתי היא לוחצת, איפה היא לוחצת, שחקנים שפשוט נכנסים לסיסטם, השיטה נשארת אותה שיטה, יהיה מעניין לראות בעצם איך הוא יבוא, לדעתי הוא ייקח הרבה מאוד קווים, מהמשחק של מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, וינסה בעצם לדמות אותם, פשוט, אתה יודע, הפוך, כי מכבי תל אביב לא ויתרה על הענת כדור, אז הוא ייקח בעצם את האלמנט הזה, ולדעתי פשוט יוותר, ייתן למכבי חיפה בעצם לשלוט בכדור, והוא ינסה ללחוץ. קבוצה שלוחצת מאוד מאוד טוב, ראיתי הרבה מאוד פתרונות טקטיים שהוא נותן בלחץ, אם זה ביתרון מספרי 6 באמצע, אין מה לעשות, ב-3-5-2 יש לך חיסרון מספרי במרכז, אז הוא מכניס לפעמים את הקיצוני, נותן הרבה פתרונות, גם עם הבלמים שיוצאים, אז זה יהיה מבחן טקטי מאוד מאוד טוב למסיידגו, לראות איך באמת אתה עובר את הקו לחץ הראשון, יש לך את הכלים, כי כשאתה עובר את הקו לחץ, אז אתה כבר מדבר על שחקני הגנה שהם מאוד מאוד כבדים. איך זה אבל כאילו בא לידי ביטוי, כשאתה מדבר איתי לפני התוכנית, ואתה בא ומשוכנע שמכבי חיפה מה שצריכה לעשות, כאילו זה נצח את המשחק הזה, ואתה עכשיו פה מתאר לי קבוצה שהיא... אתה לא משחק נגד כבשים, אתה משחק נגד קבוצה, קבוצה שבאה, קבוצה פיזית, עוד לא נגענו בגנדלמן, יש להם שחקנים טובים, זה לא שעכשיו הם באים והם קבוצה, אתה יודע, אתה לא משחק נגד רעננה. כל הכבוד, קבוצה שהגיעה למקום שהגיעה, לא סתם, מקום שישי בבלגיה, זה לא, אתה יודע, זה לא ליגה קלה. אתה יודע, יצר פה הרושם שהליגה הבלגית היא ליגה פשוטה, וזה קבוצה לא פריירית בכלל, זה שיש להם חיסורים, זה יכול, בוא נגיד ככה, אני אנסח את זה אחרת. מכבי חיפה פוגשת את גנט, אוקיי. בנקודת זמן הכי אידיאלית שיכולה לפגוש אותה. אם היינו מדברים לפני ינואר, הייתי אומר לך, תקשיב, זו קבוצה שונה, הייתי מדבר איתך אחרת, אבל מצב של הקבוצה כרגע, בחודשיים האחרונים, מאז ינואר, עם כל המכת פציעות, עם כל המכת הזיבות, זו קבוצה אחרת. קבוצה במומנטום, לא ניצחה כל כך הרבה זמן. אז כן, מכבי חיפה כרגע, בנקודת הזמן הזו, גם העונה שמכבי חיפה התהפכה בו. אם הייתי מדבר איתך, ברגע שיצא הגרלה, אמרתי, תקשיב, הסיכויים שלנו לא קובעים לעבור אותם. ועכשיו אני אומר לך, התהפך, אני אומר לך שמכבי חיפה פייבוריטית במשחק הזה. אני רוצה להגיד שני דברים קטנים. קודם כל, המאמן שלהם, אגב, הוא זה שגם לקחתם את האליפות היחידה שלהם. זה דבר ראשון. אז זה לא בן אדם של מה בכך. ודבר שני, מכבי חיפה, כשהיא הוגרלה נגד גנט, הם היו קבוצה עדיפה עלינו. עכשיו, עם המומנטום שלנו והירידה שלהם, המאזן כוחות הוא שווה. אוקיי. זאת אומרת, לפי דעתי, אולי הם יחלוק עליי, זה 50-50 כרגע. לפני כל מה שקרה להם בינואר, לפני החלון העברות המטורף, לפני כל הפציעות, לפני כל המכות האלה שהגיעו אליהם בליגה, והסגל מאוד מאוד מצומצם, הם היו קבוצה יותר, קבוצה עדיפה להם, היינו אנדרדוג והיינו צריכים להפתיע בשביל לעבור אותם. אני חושב שהיום המצב הוא 50-50. זה עדיין לא אומר שאנחנו פייבוריטים, זה עדיין לא אומר שהולך להיות משחק קל, זה עדיין, אגב, כמובן, ללא הביתיות שלנו, ללא 30,000 בסמי אופר. גם שלהם, אגב, צריך לציין את זה. להם במשחק, טוב, יהיה לנו תוכנית עד אז. אבל לא יהיה קל בבלגיה, ושם כן יהיה קל שלנו, אבל. באיזה אצטדיון אנחנו מארחים, אגב? בבודפסט. אז זה 40,000? זה כאילו אצטדיון גדול או קטן? זה אצטדיון... הבנתי שיש 8,000 צועדים שלנו? לא, אני ראיתי 1,500. וואלה.
ראיתי מספרים הרבה. קודם כל ראיתי בבוקר בטוויטר אנשים נוסעים להם, אתה יודע, וטסים, ויופי, ותלוו את הקבוצה. בואו רגע לפני ש... בואו נעבור אלינו, צריך לעבור אלינו, נכון? או שיש עוד כמה דברים שצריך לדבר עליהם? כן, אני אתן עוד איזושהי ככה נקודה קטנה, כמה נקודות שרשמתי לי פה. איך אני אוהב שאתם באים מוכנים, וזה אין עליכם, תותחים. אז ככה, כמו שאמרתי, הרבה מאוד קרוסים, הרבה מאוד כדורים ארוכים, גם המסירות מפתח שלהם זה הרבה מאוד כדורים ארוכים שבאים אחרי קו ההגנה, זה גם מה שצריך לשים לב אליו, גם מקו ההגנה, בוא נגיד, השחקנים המובילים שלהם במסירות מפתח, יש שם שני בלמים ברשימה הזאת, שבשחקנים המובילים ועוד קשר אחורי, אז בוא נגיד, שוב, זה עוד איזושהי נקודה שהעמדה מספר 10 שם עדיין לא מאוישת בצורה, כרגע לפחות במצב הקבוצה הנוכחי. עוד נקודה שרשמתי לי, הם הקבוצה, רשמתי לי את זה במרכאות, אבל הם הקבוצה הכי מבוגרת כרגע בליגה הבלגית, אוקיי? אתה דיברת רק על צעירים שמגיעים. יפה, אז רגע, שנייה. הכל יחסי בחיים, קבס. אני למדתי... לא, אתה יודע, סטטיסטית... אני למדתי בחיים. ממוצע הרי, ממוצע משפעה מקיצונים, יש להם מון צעירים ויש להם קפטן בן 35. אוקיי. עכשיו הם קצת, בוא נגיד, לקחו את הקבוצה צעד אחד קדימה, הביאו שחקנים יותר עם ניסיון, גם הבלם שהם הביאו מיטרוביץ' הוא גם שחקן די מבוגר. אז כמו שאמרתי, הקבוצה המבוגרת במרכאות, הכי מבוגרת בליגה הבלגית, ממוצע של גיל לשחקנים שלהם הוא 26.7 במשחקי הליגה עונה. אוקיי. אם אני שם אותם בליגה הישראלית, יש לך ניחוש איפה הם ממוקמים? מתי גיל 26? כן. איפשהו... באמצע. בדיוק באמצע. מקום שביעי בליגה, מכבי חיפה לצורך העניין יש לסגל יותר מבוגר, אז זה ככה נקודה שככה תשים את הנושא של הצעירים... אתה יודע, אנחנו גם השנה שאנחנו מקדמים צעירים, ואנחנו אחת הקבוצות הכי צעירות שלדעתי היו במכבי חיפה. אפרופו צעירים, אתה ראית, יצא, תכף אני אמצא את זה רגע, יצא סטטיסטיקה של כמה שחקנים העונה בליגה שלנו, שהבקיעו שערים, מתחת לגיל 20. כן, ראיתי את זה. לא זוכר בדיוק את המספר, אבל ראיתי את זה סטטיסטיקה מאוד מאוד יפה. אני חושב ש16% מבין כל השערים שהובקעו עד עכשיו, מתוך מאיזה 300 ומשהו שערים, שהובקעו השנה בליגה, הובקעו שחקנים בני 20 ומטה. הגיוני. יש, תודה. היינו צריכים לחכות לאיזשהו משהו כזה שיפתח את כל הנושא הזה של שחקנים צעירים, יש פה דור מאוד מאוד מוכשר, קיבלנו את זה במונדיאליטו ובאליפות אירופה לנוער של הנבחרת הצעירה, והשחקנים האלה ראויים, אתה רואה אותם באמת מובילים קבוצות, זה לא עוד שחקנים, אתה רואה את מדמון שהוא 70% לדעתי מהשערים של חדרה, חלילי שעושה עונה מדהימה. אני לא רוצה לצאת חריאת, וקרדיט מגיע כשקרדיט נוסעים, הנתון הזה של השחקנים הצעירים, גיל 21, של רועי זאגה מהטוויטר שהוא. באופן כללי גם, אמנם עובד הפועל תל אביב, כן, לא כולם מושלמים, אבל לכו תעקבו אחריו, מלא מלא סטטיסטיקות מאוד מאוד מעניינות, אין לי שום קשר אליו וכאלה. לא, אתה לא נראה לי זאגה. שום לא. לא נראה שיש לך קשר. לא, אין לי גם שום קשר חברי אליו, כאילו, פשוט. נותן דברים מאוד מעניינים. בסדר, מה שמעניין, אפשר לבוא ולומר. טוב, אז בוא נדבר עלינו, מכבי חיפה. אז רגע לפני שנדבר עלינו, אנחנו נדבר עלינו. אנחנו נדבר גם על פנדה, ואתה פה, ואחרי שאתה, הרבה זמן אחי לא באת ואמרת, אתה הפרזנטור. אתה הפרזנטור של פנדה. חד משמעית. מה אתה עושה? זאת פה, ענני אשן. אתה כפרזנטור של פנדה, אתה צריך להצטייד עכשיו חתונה וזה. סמיכות, קריות. שם בסלון, אתה יודע, צריך חוצת. בדיוק, אם אתה תישן בסלון, אתה חייב עוד איזה שיקה. מה זה אם? כשתישן בסלון. בדיוק, כשתישן בסלון, צריך קרית נוחה, אתה יודע, לשים את הראש. אז פנדה שלנו, מותג האונליין הגדול בישראל למוצרי שינה, וכמו שאמרנו, מזרנים, מיטות, קריות לסלון, מצעים, סמיכות, גם אם אתה תזרוק אותך לחצר, יש להם גם סלון, שהוא גם הופך למיטה. יש לנו כזה באולפה, הנה, זה של פנדה. כן, זה של פנדה, כן. אוקיי. הייתי נזרק, אתה יודע, נזרק במכללה לשים את הראש. במכללה? במכללה. אוקיי. כן. שזה סוג של מכללה, כי זה יצדון למושבה. אז זה באמת נראה כמו של... סוג של... קראו לזה פעם אורווה, לא לאותו מקום, כן? אבל ליד. אז כמו שאמרנו, יש לכם לילות של ניסיון בביתכם על כל המוצרים, לא על האישה, האישה לקחת, נשארת. תנסו כמו שצריך בבית, בלי הניילונים, בלי לחץ ובלי דאגות, משלוח הכל. ואתם כמובן, פודקאסט אנליסטים כמו תמיד, כרגלנו בקודש, מקבלים 15% הנחה ברכישה דרך האתר, על כל האתר. קוד קופון כמובן, שהוא... אותו דבר. אותו דבר, בלי זה בסוף. YARK. יפה, YARK ב... אותיות קידוש לבנה. יפה, אותיות גדולות. אז כנסו לאתר של פנדה, www.pandazzz.co.il, www.pandazzz.co.il, ותקבלו הנחה על כל המוצרים באתר. פנדה זזזז, אני קורא לה. פנדז.
ואם אתם עדיין מתלבטים, כמוני, למי להצביע? מעולה. איי, ככה, אנחנו עוד שבועיים לבחירות המקומיות, יא אללה. טוב, אנחנו לא נספר, יש דברים שאנחנו נשאיר כאן. שחבל, שחבל, אני חושב שצריכים, אני בדעה שצריך לעשות... לפתוח הכל פה. לא, אני חושב שצריך לעשות יום בחיי, ולשים פה איזושהי מצלמה, גם לפני, גם אחרי, אתם מקבלים פה באמת, בחיי מין, אנחנו מקבלים פה, אתם באמת מקבלים פה טעימה של שעה ומשהו, שאנחנו באמת נסים לנקז בו את כל הטוב שיש, אבל אני חושב שהטוב קורה ברגע שגם לפני וגם אחרי. כן, אני אומר לך שיש פה תירוף חושים. טוב, אז קודם כל אנחנו נמצאים בבעיה מאוד מאוד קשה, ולפני שאנחנו נדבר על איך אנחנו הולכים לשחק, ומה המערך, ומה הכלים שיש לנו, נדמה שאין הרבה כלים. אז דין דוד נפצע. אז כן, אז אני אומר, דין דוד נפצע במיניסקוס. וכמו שבמכבי חיפה, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה הולך להימשך. רגע, רוצה לציין משהו על זה. הניתוח שהוא יעבור כנראה, זה בדיוק הניתוח שאני עברתי. אוקיי. אותו קרע מניסקוס, אצלו רצועה צידית, אצלי את הרצועה הקדמית. תקשיב, אני לא ספורטאי, אני בטח לא בכושר. כן. אחרי שבועיים אתה יכול לעזור להתאמן. עד כדי כך? כן. אוקיי. ואגב... איזה ביטחון אתה אומר את זה? ואגב, עזבו אותי, אני טמבל, אני לא יודע כלום. אורי, היקר שלנו, שהוא באמת נותן את הניתוחים הכי מעניינים בטוויטר מבחינת הפן הרפואי. אז שווה להעלות אותו, שווה להעלות אותו, לדבר איתו על זה. כבר דיברתי איתו כמה פעמים בטוויטר, אבל באמת שווה להעלות אותו. אז הוא גם נותן את הניתוח, והוא הסכים איתי לגבי הערכה. אבל אני יכול לומר לך שבאמת הוא תותח על, אבל יכול להיות שבמכבי חיפה לא תמיד מספרים לך מה חומרת הפציעה, ולכן... כל ניתוח שהוא לא ייתן, כאילו ניתוח על חומרת הפציעה, אנחנו פתאום מגלים שחזיזה, לך תדע מתי יחזור. אתה יודע גם מה זה ניתוח מניסקוס? לא יודע, זה לא מעניין כרגע, אני רק אומר, שוב, אנחנו צריכים להתמודד כרגע בלי דין דוד, שהפך להיות מלך השערים של מכבי חיפה, מלך השערים של הליגה, עם 11 שערים, ופתאום אנשים, כמו דוגמת עמיגה וחבריו, ככה נורא חוששים פתאום לשים את פיירו, שהוא עם שער אחד פחות, רגע, אנחנו נדבר על זה, אבל יש כאן עבודה, יש כאן עבודה, ודרך אגב, גם שון גולדברג שלא ישחק, יש כאן עבודה. חמד. ותום מלחמד, נכון, גם תום מלחמד לא נרשם. תום מלחמד לא נרשם. הוא לא נרשם, ודרך אגב, הוא גם חולה. עכשיו, בואו רק נספר למאזינים שלנו, שהקבוצה הרי מתחלקת בגדול, ברמת הצוות המקצועי, בסדר? עזוב רגע, אני שם רגע שנייה, כי דיברנו על הנייחים, אנחנו עוד נרחיב על זה, על איתי זילפה וקצה וכל החבר'ה שמתעסקים בנייחים ובשוערים. בוא נדבר רגע על זה שהצוות המקצועי, הראשון מתחלק בעצם לשניים, אוקיי? שלושה, מוסק, אחד מסי כמאמן, ויש לך את וייזי, את שחר וייזינגר, ויש לך את דושן מטוביץ'. עכשיו, החלוקה ביניהם זה שדושן מטוביץ' הוא מאמן הגנה, ושחר וייזינגר הוא מאמן התקפה, אוקיי? כל אחד עובד, זה עובד על תבניות משחק, וזה עובד על תבניות הגנה. רס דיפנס, כל הדברים האלה, כמובן שמעלה מנצח מסי דגו, ואפשר לומר בעצם על שני המקצוע הללו, גם שחר וייזינגר וגם דושן מטוביץ', אתה מדובר כיום בקבוצת ההתקפה הטובה בליגה, וקבוצת ההגנה הטובה בליגה. ובפער, אוקיי? שזה כבר יאמר באמת לזכות כל הצוות המקצועי שאנשים חשבו, מעטפת, כברת, עששת, כל איך שלא קראו להם, בינתיים הם מוכיחים את עצמם ובגדול, בואו נקווה שזה באמת יישאר עד סוף העונה, אבל כרגע לשחר וייזינגר ולמסי דגו יש עבודה עמיגה, כי אתה בלי תומר חמד, אתה בלי דין דוד, ואתה עדיין צריך להמשיך ולייצב, אני לא מדבר רק על המשחק מול גנט, יש לך דרבי ביום ראשון, ויש לך עוד משחקים שאתה לא יודע כמה זמן תאבד את דין דוד, וכמובן שפיירו וחמד, שהם שני חלוצים כמעט באותו סגנון, מביאים לך כרגע איזושהי סוגיה של איך אתה הולך להמשיך ולייצר את אותה התקפה רצחנית. עכשיו, אני מזכיר, בסדר? גם לך, שזה גם עבד עם פיירו. גם שזה היה פיירו ודין דוד, או גם שזה היה פיירו לבד. בעיקר באירופה. זה עבד, בסדר, נכון. מה זה עבד? זה עבד יותר טוב מה שזה עבד שנה שעברה עם פיירו. נכון. זה יזקף לזכות מי שעבד איתו בתחילת עונה, נכון, והבין שזה נכון. מה שיש, ואם זה צריך... על מסביב זה, ואז זה צריך לבנות. כן, אבל השאלה שנשאלת, כי אני רגע לפני שאנחנו ניכנס גם לאיך אנחנו צריכים לשחק, כי אתם סיפרתם לי כרגע שוון רומזנשטיין, כן, הוא, המאמן משחק 3-5-2, אז האם כדאי לנו גם לשחק בשלישי בלמים? עוד פעם, אין לך את שון גולד, וגם יש לך את פיינגולד. תכף נראה את זה, אבל רוצה רגע שנייה להתרכז במשימות של מסי ווייזינגר לגבי ההתקפה. כי אתה היום יכול לייצר, דרך אגב, לא סובוי נרשם, כן.
נרשם, אוקיי. זאת אומרת, אתה אמור לייצר עכשיו איזשהו פתרון התקפי, שגם ילווה אותך, אם זה בדרבי, וילווה אותך כאילו גם במשחקים הבאים, וגם בצמד המשחקים מול גנט. זה לא ממש מדויק, כי קודם כל במשחקים בליגה, תומר חמד וקאסה שלא רשומים לאירופה. אני מדבר על התקפה. תומר חמד, אין בעיה, זה חלוץ תואם פיירו, אפשר לקרוא לזה. נכון. עזוב ש... ויש לך גם עוד ילד שולנדנו. עזוב שאני עוד פעם... והוא לא רשום גם. נכון. הוא לא רשום לאירופה, אבל בליגה שלנו. איך תדע גם בסגל? אתה מאוד מאוד מוגבל, זה הולך להיות הבעיה של מכבי חיפה צפון. אז בשביל זה אני אומר... אם ברמה שדיברנו, אם באמת דין דוד, לדעתי, שוב, כמו שאנחנו מכירים את מכבי חיפה, שבוא נגיד חוסכים במידע, או לא מנדבים מידע, כדי, יכול להיות שיש איזשהו אינטרס תקשורתי להשתיק את הזה, כדי לא לייצר פאניקה, כדי לא יודע מה, אבל... כרגע, אנחנו, אתה יודע, אשמח הוכחות, אני לא מדבר איתך עכשיו, כן, לא. יש פה, אשמח ניסיון עבר, שאילי חייג'וג' אמרו שהוא מספק למשחק, והוא כבר חודש וחצי לא בסגל, דולף חזיזה אמור לחזור באיזשהו שלב, כל העונה הוא בחוץ. אנחנו מדברים על ניסיון, אשמח מקרה עבר וניסיון שלנו. אז במקרה הזה, פגיעה במיניסטקוס יכולה להיות גם קרע פתאום, אבל קרע זה גם סוג של פגיעה, אבל אף אחד לא מספר את זה. אז במידע, בוא ניקח את זה בנקודה הזאת, שמכבי חיפה כרגע, דין דוד, לא יהיה בחוץ עד תחילת הפלייאוף, בואכה אמצע הפלייאוף. אני אומר לך שזה האימור שלי. לא רוצה ללכת יותר רחוק אפילו. מי? דין דוד, דין דוד עד תחילת הפלייאוף לא פה, בואכה אמצע הפלייאוף. אני לא רוצה לפתוח את הפה, אבל לפי דעתי הוא יהיה קשיר לפלייאוף העליון. בסדר, אוקיי, אבל שנייה רגע. ואז אני חושב שכמו שאמרתי, וייסי ומסי צריכים להתחיל למצוא רגע פתרונות, ואני מנסה רגע לחשוב דרך הפתרונות שלנו, אוקיי? שאנחנו רגע נציע פה על השולחן. עכשיו, איך שלא הפכתי את זה, הסתכלתי על זה שיכול להיות, הרי אם אין לך, יש לך את חמד או אמפיירו, אבל בוא נדבר גם על המשחק מול גנט, וגם על שניים שלושה משחקים הבאים, ואין לך עדין דוד, זאת אומרת, אין לך את החלוץ המהיר, האם באמת שווה אולי לקחת את קני סייף, להעביר אותו לצד שני, אוקיי? עזוב כרגע שקורנו מוצב למשחק מול גנט, אני מדבר נגיד דרבי וכזה, בואו נסתכל רגע שנייה בלונגרן, או אפילו בשורטרן, בסדר? ולקחת את חלאילי ולתת לו להיות חלוץ, וקני סייף להעביר אותו ווינגר בצד ימין. שעוד אפשרות. ואז קורנו, שקורנו חוזר, יהיה לך את קורנו על כל הקו, קני מצד שני, או יש לך את לוסובוי, שהוא לוסובוי, הוא משחק, הוא בגדול הוא אינברטד ווינגר, אבל אם אני לא טועה, הוא רגל ימין. אז אתה כן יכול שהוא ידבק לקו וישחק כאילו מהכיוון ההוא, ואז אתה מרווח את חלאילי עם המהירות ועם הביתה ועם הכדורים השניים שיפלו מפיירו, אתה יודע, להזין גם את כל השאר. האם אנחנו באמת עמיגה בבעיה בהתקפה, או שזה מאוד מאוד פתיר? ולא צריך להיכנס ללחץ. קודם כל אתה בבעיה בהתקפה, כי הלך השחקן שכבש חר בשערים מעונה בליגה. אוקיי, ויש לך לידו, שחקן שגם כבש חר בשערים מעונה בליגה. שער אחד פחות. לא, שער אחד פחות. אוי, נו, בסדר. מה זה אוי, נו, בסדר? שער, נו, מה אתה מבלבל את המוח? שנייה, קודם כל, כרגע, השחקן בפורום הכי טוב במכבי חיפה. דין דוד, אין ספק. אז קודם כל זה מכה. אתה רוצה את השחקנים הכי טובים שלך, אתה נכנסת לישורת האחרונה של העונה. גם חלאילי הוא בפורום הכי טובה. כרגע מבחינת כיבוש שערים, תסתכל על הסטטיסטיקה במשחקים, אני לא פה עכשיו, אתה עושה את זה כאילו עוד פעם, אנחנו לא בקרב של דין דוד ופיירו. לא, ברור. אז אנחנו לא שם, כרגע מי שבקושי הכי טוב במכבי חיפה, זה דין דוד במשחקים האחרונים, כל משחק נותן גולים. חד משמעית. חס וחלילה, נו בבקשה, אתם מבינים, אתם הבנתם את הסיפור, נו. חס משמעית, כן. איש פה, יש לו אחוזים, נו, מה, מתי תבינו את זה? היה לי אחוזים אצל דוניו, עכשיו הייתי אחוזים אצל פיירו, מעניין מי יהיה עונה הבא. מעניין מה משותף לשניהם. כן. כן. משחק הראש. עוד פעם אתה מתחיל פלרטט עם גזענות, די. די, אתה רוסי. משחק הראש המשובח. אגב, מותר לו. בגלל שהוא רוסי. בטח, שיסטל בית הרוסי. הוא סבל מגזענות הרבה שנים, לא? אני אפילו לא רוסי, מה אתה רוצה? אתה סובייטי, מה אתה? סבלתי בעיקר. טוב, נו, בוא תתקדמו, יאללה, כן. לא סובוי. אז אני אומר שבסופו של דבר, יש פה איזושהי בעיה, כי החלוץ הכי טוב שלך יצא כרגע. למצוא את הפתרונות, אתה יכול לנסות, אני בעיניי, כרגע במצב של מכבי חיפה, אם אתה מוציא את הנן חלילי מצד ימין, אתה די תוקע לך את משחק ההתקפה, כי פיירו הוא לא חלוץ שמייצר לעצמו. ואחד האלמנטים של יצירת מצבים אצלך במשחקים האחרונים היה נחלה לי דרך צד ימין. נכון. אז אתה תזיז אותו משם, אתה תהי פוגע בעמדה הזאת. אז אם אתה עושה את זה כבר, אז אתה רוצה לתת איזשהו, לא ללכת הכי רחוק שיש, וכן ניסייף עם כל הכבוד, יש לו הרבה מאוד יתרונות, הרבה מאוד יתרונות במשחק. יצירת מצבים, זה עדיין לא שם, במיוחד אם תיקח אותו ותשים אותו בעמדה שהיא יותר קשה, יהיה לו יותר קשה לשחק שם ולהביא את עצמו לידי ביטוי ברמה ההתקפית, הוא ייתן מה שהוא ייתן, לא משנה איפה תשים אותו, אבל ברמה ההתקפית יהיה לו יותר קשה להביא את עצמו לידי ביטוי שם. מה שכן יכול לעלות כאופציה. אבל אם אתה משנה את הסגנון, אוקיי, ואתה כן משחק, אפילו לא ארוכים, אבל אתה בעיקר קרוס עם ימין ושמאל לכיוון פיירו, יש לך אחד שמנטר כמו
חנזיר את חלאילי, או פיירו שכדורים נופלים, קו שני מגיע חלאילי, ויש לך... אבל מי הכניס את הכדורים האלה? אני אומר, קורנו ו... קורנו וסייף. אני לא חושב שאני יכול למלא את האלמנט הזה. אתה רוצה שאני אומר לך את האמת. או לא סבוי. אני אמרתי לך מה דעתי אתמול. אני אמרתי, אני הולך עם קנדיל. קודם כל, לא סבוי. מעניין, גם קנדיל. פיינגולד. אני הולך עם קנדיל, אני אומר לך, אני נותן שם, אם אתה ממשיך בקו של שלוש, ואתה נותן, אפילו אתה משאיר את סק בצד ימין, ונותן לקנדיל את החופש ההתקפי לייצר לך בהתקפה. קנדיל מעולה. הוא יכול לייצר לך גם בקרוס, גם בתנועה. לא יודע, לא ראיתי את פיינגולד עכשיו בקו שלוש על כל הקו. לא. התקפי? לא ראיתי אותו על כל הקו, לא הרשים אותי יותר מדי באלמנט הזה. עושה דברים אחרים מדהים. נכון. שמה לא. מי שאני אומר... דרך אגב, קנדיל עם ניסיון בדיוק בנקודה הזו. בדיוק בנקודה הזו. אני אגיד לך מה דעתי שנייה. קודם כל, מבחינת ההתקפה, כן, אין ספק, דין דוד זו בעיה, זו פציעה בעייתית מאוד, בעיקר עם כל מה שיש לנו בסגל, שהם באמת חלוצים די דומים, גם פירו, גם חמד, גם עומר דן. עכשיו. האם זיו בל שימון? הוא לא חלוץ, עשר, שמונה. יפה. ולא בשביל, לא כרגע. אני חושב שיש כמה פתרונות שאפשר לעשות זה, אני חושב ש... קודם כל, דרך אגב, יש לך פתרון, שהוא מתחת לספסל שאנחנו, סליחה שאני עוצר אותך, יש לך את סופות גורנו. יש לך גם את ליר רפאלוב. חלוץ? ליר רפאלוב, בשתי העונות האחרונות שלו בבלגיה, בעיקר שיחק חלוץ, חלוץ שני. חלוץ שני. ושוב, עוד פעם, אני אמרתי לעניות דעתי, דיברנו על זה אחרי המשחק גביע מול כפר סבא, שסוף פוטגורנו יכול להיות רק חלוץ. אם כבר להיות משהו, חלוץ. יכול להיות. וזה, אוקיי. יכול להיות שאתה תדחוף כדורים לתוך הגנה לא כל כך מתואמת עם שחקנים שיש להם את המשחק גובה שלהם, גם אם זה סוף, גם... סוף, לא ראינו את משחק הראש שלו, בסדר? אבל לפחות גובה אנחנו יודעים שיש לו. בוא נגיד, גם אם הוא לא מתרומם חזק מאוד, דרך אגב, גם, גם סיומת יש לו. סיומת יש לו ברגל. מה, אתה מסתכל על זה, סיומת יש רגע, לו? רגע, שאני אבין, רגע, שאני אצא, שאנחנו ניישר קו רק. אתם כאילו מוכרים עכשיו את סוף פוטגרנו כחלוץ? ממש, ממש לא. אני רק אומר, יש לך פתרונות. זה אופציה? זה אופציה שלישית בקומבינות. בדיוק. תשמע, אתה חייב למצוא, אתה חייב לייצר פה פתרונות, בסופו של דבר. נתתי לך כמה פתרונות. אוקיי. לא זה. אוקיי. לא זה? אוקיי. מה אתה מרוויח? אני חושב שכשאנחנו נגיע להרכב, אז אני חושב שכל אחד פחות או יותר יציג את הפתרון שלו. אני מאמין. אז אני מאמין שלו. אני מאמין. איך זה הולך? לא, אוקיי, בואו נתקדם. לא, אין דבר כזה. אין שירה. משהו של דן, לא? של דן, של כן. של דניאל סונגר. לא, אין את זה. יכול להיות, אני לא מזהה את ה... זה מה שאני יודע מהשיר, כאילו, אני לא יכול לתת לך עוד, כי אין לי את זה. תשמע, ומהעבר השני, אנחנו צריך דושן מטוביץ' ביחד עם סיידגו, צריך לשים דגש על כל מה שקשור להגנה, כי אתה חסר עכשיו את אדון שון גולדברג, ולשים את צק... שמאלי, זה קצת בעייתי. רמי שמאלי. אז אוקיי, אז או רמי. רמי זה התפקיד שלו. ברור. בקבוצה אבל... הזאת, שהוא בא לקחת אליפות. בסדר, זה היה לפני 200 שנה. זה לא משנה, זה התפקיד שלו. אוקיי. רמי גרשון, סליחה שאני... אין בעיה. אז... רמי גרשון לא יכול לשחק שום תפקיד אחר, חוץ מבלם בשלישיית בלמים בשמאל. סורי. יפה, אז אני אומר, וגם שימי צלח יכול לשחק שום דבר, חוץ עם איפה שהוא משחק כרגע. אבל, ואז, אתה רואה במשחקים האחרונים שהתפקיד שלו... לא, אתה עושה נצק בימין, ששם, משם גם יש שחקן. רגע, רגע. אל תקדים לי את המאוחר. עכשיו, בוא נדבר על, קודם כל, הבנו מה מצב את הפצועים, הבנו מי לא יוצא, הבנו שאנחנו חסרים נורא לקראת המשחק מול גנט. בסדר? עכשיו, קודם כל, בעקבות ה-3-5-2 שדיברנו עליו עם אותו מאמן, האם דגו צריך לשחק מראה? האם אנחנו צריכים כאילו להבין? זה מה שעובד כרגע עם השלושה בלמים יכול לעבוד. אם קבוצה שתרצה שאתה תשלוט בכדור, אז בוא תנסה גם אתה להחזיר לה את הכדור, ואיך אנחנו קודם כל, מה המערך שאנחנו צריכים לשחק איתו? קודם כל, השאלה היא לא האם דגו צריך לשחק מראה, השאלה היא האם לדגו יש ברירה. יפה, אהבתי את החלטה. זאת השאלה, זה באמת המצב. כן. כי אין חשון גולדברג, ובמצב העניינים הזה, אם אני מסתכל על הסגל של מכבי חיפה, מי יכול למלא את החלל של שון גולדברג, אם אתה רוצה לעבור נגיד לקו 4 לשנות שיטה, בוא נחשוב, מי יש לנו? אין לך. יש לך רק את רמי גרשון, אבל לא עם זה אתה הולך לקו 4 במשחק באירופה. נכון. לא עם זה, עם כל הכבוד הרמי, כמו שאלכס אמר, מה שהוא יכול לשחק, הוא עושה את העבודה שלו כשהוא נכנס, הוא נותן, אתה בדיוק אתה יודע מה אתה תקבל ממנו, וזה, אגב, זה לא משאיר יותר מדי ברירות למסע, הוא חייב להמשיך עם אותו הרכב, אוקיי? עם הקו, אגב, גם אין לו יותר מדי ברירות מה לשחק, אתה יודע, בהגנה, כי אמרנו סונגרן לא, אמרת לא קשיר, נכון? לא טס, טס. טס עשה אימון חלקי. אוקיי, אז בוא נגיד שהוא לא קשיר במאת האחוזים. הוא לא יפתח. ואין לך יותר, גם גנט אנחנו יודעים שהיא קבוצה גבוהה, ודיברנו מקודם על הנייחים, אתה תהיה חייב עוד גובה, אתה חייב עוד מסה, זה סק. אז זה השלישיית בלמים שלך.
עסק ימין, שימיץ באמצע ורמי בשמאל. כן. אוקיי. גם גובה, גם אין מה לעשות. אתה חייב את השלישייה הזאת. קיבלת שלישייה תרנים. המאצ'אפים הם לא הבעיה. הבעיה זה התיאום בין שלושתם. אני לא חושב שתהיה איזושהי בעיה מול שחקן שלהם כזה או אחר ברמת מאצ'אפ. מבחינת גובה, מבחינת פיזיות, מבחינת משחק הראש, מבחינת משחק הגב, לא תהיה בעיה לסק, לא תהיה בעיה לסימיץ', גם לא תהיה בעיה לרמי גרשון. הבעיה היא התיאום ביניהם. וכשאתה משחק קו שלושה בלמים, הדבר הראשון בדבר, בשיטה הזאת, זה תיאום בין שלושת הבלמים. אוקיי, עכשיו בשמאל, אז אנחנו נהיה גם חייבים את קני. חד משמעית, חד משמעית. שוב, גם אותה עולה לשאלה, האם יש לדגו ברירה? תשמע, השאלה, לא סובוי, לא שיחק, כאילו, על כל הקו. אתה תזרוק אותו במשחק הזה. לא, וגם אין לו כושר, אין לו כושר 90 דקות. אוקיי. אתה לא תזרוק אותו ככה במשחק הזה. כן, סייף. חלאי לי על כל הקו. אני לא חושב שחלאי לי על כל הקו. לא, אני גם לא חושב. אתה משחק 3-5-2, מתנסים ליד... אנחנו בונים הרכב? לא, אני מנסה לחשוב. בתיאוריה, בתיאורי. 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 כן. אנחנו באירופה, אנחנו בקונפרנס. אתה משחק בימין עם קנדיל, אני משחק בימין עם פיינגולד, לפי דעתי. אגב, גם פיינגולד, לצורך המקרה, מאפשר... כן, מגיע על כל הקו? כן, גם פיינגולד okay. גם מאפשר עוד משהו. פיינגולד מאפשר מצב שבו אם אתה רוצה לחזור אם אתה רוצה לשנות את שלישיית הבלמים שלך מהרכב שאנחנו חושבים שיפתח שזה סק, סימיץ' ורמי גרשון, פיינגולד הוא היחיד בתוך הדבר הזה שיכול לשנות לך את השיטה הזאת לפיינגולד, סק באמצע, סימיץ' בשמאל. תגיד, אתה נורמלי? סליחה. עוד שנייה אני מפתק אותך. פליטה. מאיפה אתה מפתק אותך? לא משנה. אתה צריך קודם כל לשלם לי. והרבה. פיירו. אתה רואה מה עשית לי? פיירו בשמאל, בלם. אתה רציתי לשים את סימיש בצד שמאל עכשיו. סק בשמאל. אוקיי. וסימיש באמצע. אבל זה מה שאמר. סק שמאל, אתה שולח אותו? סק שמאל. בסדר. הרבה יותר עדיף מסימיש שמאל. פיינגולד ימין. כן, אבל אתה מבין שזה... אבל אם אתה, אני רק אומר, אם אתה פותח בצורה הזאת, יש לך איזשהו פתח מהשיטה הזאת שפיינגולד משחק לזוז לקו שלוש אחר. בוא נהיה ריאלים. לא, הריאלים שהוא אמור לפתוח... אין שום דבר ריאלי במצב של הפציעות והחיסורים. עזוב, לפני, אנחנו דיברנו לפני כמה ימים, יש 33 שחקנים בסגל, מי זה פתאום אתה אחרי יומיים, אתה מדבר, אין לי. שנייה, כי במצב העניינים הזה, קודם כל אתה מוריד חלק מהשחקני הרכש שלך שלא יכולים להירשם. תוריד לך שחקנים. חלק פצועים, תוריד אותם. תוריד את קורנו שמורחק. אז אתה, עוד פעם, אתה, בנקודת זמן הזו, גנט, אתה באמצע, בוא תחזור יום ראשון לדרבי, ואז אני אתן לך הרכב, וואלה. ודרך אגב, אני חושב שבדיוק, כפי שהמאמן של גנט חושב כאילו על המשחק שהוא בו, איך אמרת, בין המשחקים צריך לנצח ולקחת שלוש נקודות. אתה גם חייב לבוא לדרבי, ובוא לדרבי זה ביום ראשון. בסדר, זה לא תגיד, זה הפרש של כלום. גם הם שחקים יום ראשון. בסדר, אני אומר, כן, אבל... אחרי אתה פועל חיפה כאילו. גם אתה והנחיתה והזה ופה והעצימות והפועל חיפה, שקבוצה טובה, זה משהו שאתה צריך לחשוב עליו. עכשיו, בואו ננסה רגע שנייה להרכיב, תהיו איתי, בואו ננסה רגע שנייה להרכיב ממצבת השחקנים שיש כרגע. אז מה אנחנו עושים? אז בואו נסכים כולנו שצריך לשחק 3-5-2? נסכים, יופי. עכשיו בוא נדבר על האמצע, בוא לא נשכח שיש לנו גם את שואו. חד משמעית, הוא גם צריך לפתוח בהרכב. בדיוק. ואני מעדיף אותו, אני כל אהבתי לקאסה, וקאסה הוא צריך... קאסה לא רשום במשחק. נכון, הוא לא רשום, סליחה, צודק. אז דיברנו על שלישיית בעלמים הכי לגיטימית והגיונית כרגע, זה רמי גרשון שמאל, שימיץ באמצע, סק בצד ימין, נכון? אוקיי. על כל הקו, אתה אומר קנדיל? בוא נעשה להרכיב את זה כבר ביחד. אתה אומר קנדיל, אני איתך אומר קנדיל, אתה מה אתה אומר? אני אומר פיינגולד, אוקיי? וכן, סייף, כאילו מצד שמאל, אין לנו ברירה אחרת, מאחורה. יש לנו את שואו. שואו עלי ליאור אני. איך? שואו עלי וליאור. יפה. גם אני לא, כאילו קינדה משאיר אותו. שואו עלי וליאור. חד משמעית. כן. אוקיי. מאוזן מאוד. יופי, וצמת חלוצים, אז פיירו וחלאילי. כן, חד משמעית. אוקיי, הנה הפתרון. של חלוץ. אמרתי לך אתמול. לא, בסדר. עכשיו כאילו בפרק, כן, הנה הפתרון, הנה הפתרון, מצאנו אותו. מה הפתרון שחשוב, דין ועשרה? חלאילי ופיירו. חלאילי ופיירו, חלוץ שלי. נכון. אוקיי, עוד דברים שאנחנו צריכים לעבוד עליהם ברמה הזו? אתה מייצר סיטואציות כאלה שיש לך, גם עם איך שהמשחק מתקדם, לא משנה אם זה פיינגולד או קנדיל, אתה מייצר מצב שלפחות עם הסגל די מצומצם שיש לך, יש לך כל מיני אפשרויות לשנות. יש לך לסובו או לשמאל, יש לך סוף לימין או לשמאל, יש לך חלילה יכול לבוא לימין לעבור. יכול לבוא מערך, יש לך כמה דברים כאלה, כן. אני אומר לך שאם... אגב, לא שכחתי, אבל בהכנה לגנט, אז באמת אחד החסרונות שלה זה היציאה בעצם, כשהם יוצאים ללחוץ מאוד מאוד גבוה, שאתה בעצם שובר את הלחץ, שאתה יוצא שם דרך הקווים, יש לך הרבה מאוד הזדמנויות לייצר מצבים, רוב ההזדמנויות שמייצרים נגדם זה דרך הקווים,
אני חושב שאם קנדי לפתח בעמדה הזאת, ויהיה לך חלילה ופיורו בתוך ה-16, אז יהיה פה הרבה מאוד הזדמנות לייצר מצבים דווקא דרך צד ימין. טוב, אז אנחנו בהרכבים, אנחנו רוצים לעבור לאימורים. אתה רוצה, קודם כל, בוא נאמר, אלכס, כמה אמיגה שם בכתובה. כמה שם בכתובה? כמה צריך לשים בכתובה? קודם כל, כמה צריך לשים בכתובה? אני יכול להגיד לך כמה אני שמתי. כמה שמת? 140 אלף. איזה אבו כמון החומני. 140 אלף 28. למה? למה? 140, 14 השני. 14 השני, 2008. אבל הוא עשה את זה על פי התאריך, אתה מבין? טוב שלא נולדת בראשון לראשון, 1111. רק נסי לחשוב כמה אני צריך לשים. אני ניסיתי להיות חכמולוג, שמתי 5-5-5-5, בסוף התגרשתי. אז אתה... אז אני חושב שבשתי הצעות שקיבלת כרגע כדי להכרע. שמע, בגדול, בגדול, אמיגה, מה שאתה צריך לשים זה 200 זוז. על פי החוק היהודי. ולזוז מפה. בדיוק. 200 וזוז. יפה. בדיוק. מה זה זוז? 200 זוזים. כמה זה היום? תרי זוזי? בגדול, על פי חישוב של מטבע, של פעם. מה אתה חלפן? תן לי כבר סכום. לא, אין מדויק, אבל זה כמה אלפי שקלים. מה שער אקסצ'יינג' לזוזים? לזוזים, כן. כמה עמלה? מה המתח? דרך אגב, אפרופו זה שיש לך 200 זוז, ואתה צריך, כי אתה, מה השאלה הגדולה? למה להתחתן? גם. למה אנחנו מדברים על זוזים? לא, איזו שאלה הגדולה, אבל אוקיי. לא, אתה יודע, היה לנו דיון, כמה הוא צריך לשים בכתובה. עכשיו, אני אומר... שאלתי אותו אם זה קביל, כאילו... או, או, עכשיו, תחשוב עד כמה... קביל, קביל. מה קביל? לא, אז זהו שזה כבר לא קביל. בית משפט, אם שתי מחלטים מחלטים ללכת לבית משפט... תקשיב, לבית דין רבני. תקשיב, המקום היחיד שזה יכול להיות קביל בו, אם איך שמתנהל פה זה בית משפט של ההתאחדות, והמקסימום יכולים להוריד נקודות, אחי. אם הוא יעשה פלדה, אתה תקבל הורדת נקודות, אבל מה שיפה ומה שמצחיק, בזה שמי שהפך את זה ללא קביל, ואומר כאילו שזה נשאר יותר נוהל ונוהג יהודי, זה היועץ המשפטי שהיה לממשלה, מני מזוז. גם הוא זוז. הוא ביטל את ה-200 זוז, אתה מבין? הוא גוזר את הקופון, אה? הוא אמר, מה זוז וביטל... סתם, גם גרוע. לא, באמת, אבל הוא... כן, כן, כן. זאת אומרת, עכשיו, לא משנה, אז בקיצור, בסוף, זה חרטה ברטה, ולא משנה כמה אני שם, כמה אני שם. שמע, אם האישה תתעקש, ועשית פדיחה של החיים, יש מצב... לפוסטינו, מה שנקרא, אבל כן, כן, אז בוא, התחתנת, יש לזה אחריות. אתה יודע מה, בוא נעשה, תראה לי לוקחת, בוא נעשה פעילות בדף הפייסבוק שלנו, כמה אמיגה צריך לשים בכל הקופה. שכל אחד ירשום כמה, וינמק. בדיוק, והתשובה המנומקת, שככה אתה... אני יכול להיות ראשון? תיפסה לאלתר. מה? 1913 שקלים. כי זה כאילו שנת הזה של מכבי חיפה. זה מה אני אומר, כן. אוקיי. אז כן, אוהדים, אנחנו תרשמו. ולי קראת אבו כמון, כאילו, 142 אלף, ואתה רוצה לתת לו 1903. אני שמתי 500,000, מה אתה רוצה? יהיה לעומתי, אתה אבו כמון, מה, אבל... אבל לא אתה מציע... תתלה אותי על השנדליר מהעולם. הוא עשה פעילות. אני עשיתי, כן, תרשמו לנו בתגובה, תרשמו לנו בתגובה. אני מוכן להתערב איתך, שירשמו, אחי, 9,000,000. זה הסכום של פיירו. זה יהיה קל. לא, בסדר, אבל אני רוצה מנימוק. אני מבטיח, אני מבטיח כאן, קבל עם ופודקאסט, וקבל עם ואוזניות, שהתשובה שתספק בצורה הכי טובה ביותר, היא זאת שתירשם בכתובה. וואו, תקשיב, חברים, יכול להיות פה אחד המאזינים, שיעלה לי ביוקר. בדיוק. יש לי רעיון מדהים בשביל זה. אוקיי, טוב, בוא נעבור. אגב, אתם גם תהיו בזה, אז אתם כל כך תוכלו להעיד, ודבר שני, אתם גם תעשו פרק ביום של הזה, אז... אגב, אני לא אגיע. זה היום של החתולה שלך, זה פרק אחרי דרבי. נכון, והיום של החסינה. תצטרכו למצוא... או שנעשה מיד אחרי הדרבי, כי צריך לבוא לך... צריך להיות פתרון טקטי. אתה תבוא לחתולה שלך, אחי, אני הולך להרים אותך באוויר. טוב. מה האוברנדר על חזיזים וזיגוקים בחתונה? אפס, אני לא יכול, אני אעלה לי באמת ביוקר. אתה יודע, מה שיהיה רשום בכתובה זה באמת יהיה... יורידו לו נקודות. טוב, בואו נעבור, בואו נסיים עם יורידו לנו דירוג אשראי. מודיז. כן, חמודיז, בואו נוריד בבקשה, בואו בבקשה הימורים. כן, שלך, אלכס. 2-1 מכבי חיפה. כמה? 2-1. אמרת 2-1, אתה תחזור בך. לא, הוא אמר 2-1. כן, אז... אתה קופץ. הוא אמר 2-1. תשמע, אני משווה ומעלה. 3-1 מכבי חיפה. זה על פי מה שעמיגה אמר. עמיגה, כמה מפסידים? 3-2. מפסידים 3-2? כן. אוקיי, יפה. מה?
אתה רוצה להגיד שקבוצה שכבשה עד עכשיו בשישה משחקים. די, אתה לא מבין. חמישה שערים. לא מבין את הלך הרוח. תן לי לריב איתה קצת. קבוצה שכבשה חמישה שערים בשישה משחקים, תכבוש שלוש במשחק אחד. כן. כן, יפה. אוקיי, יפה, תשובה טובה. מה שנקרא טקטיקת... אמרתי את זה, סימן שאני חושב את זה. מה שנקרא, הייתי לך כמה פעמים בקזינו ולא. צריך לדעת ללמוד לשאול שאלות. למה? היינו בזה. היינו בזה. טוב, טוב, יש דברים שלא מספרים פה, רק... למה, מה, למה, מה יש בזה? ומה? אני לא בעד קזינו. בסדר, אתה לא... זה שאתה לא בעד, זה לא אומר שזה לא בסדר. אני לא חושב שזה בזה, לא, אני חושב שצריך להמר על הקזינו. אחוז בזה, אתה היית איתנו. לא, הוא לא אימר. אבל לא אימרתי. לא, הוא יש שם בצד. לא, הוא היה אחרי חדר ראשון. בצד הוא עדיף של חיפה, ואתה מדבר יותר מהכדורגל. בדיוק. אני בניתי טקטיקה. הוא בא לדילרית בשולחן של הבלק ג'ק, שם לו את המיקסר על השולחן. זוזי רגע, עשה לה ככה לג'יטונים, עשה לה ככה. אנחנו מקליטים עכשיו. תעשי רגע בדיקת סאונד. כן. איינטוויין. נגיד אינו מורבט. כן. אז טוב, רוצה לומר תודה. מה זה רוצה לומר? רוצה לומר, תודה. נו, אז תגיד. לכל, אני אומר, לכל... למה אתה מכין נצלנו? אני רוצה לומר. תגיד, אני רוצה... כי ככה אני מסיים את הפרק, אכלתם לי את הרס. תודה רבה לכל הנסים סביב הפודקאסט הזה, תודה רבה לך, אור אמיגה, תודה רבה לך, אלכס מינוש היקר, תודה רבה לכל המאזינים הנהדרים שלנו, ואנחנו נשתמע בפרק אחרי, כן, מה? נצלח את החמאס, נחזיר את החטופים. אמן, בעזרת השם. ואנחנו נשתמע בפרק הבא. ביי ביי, להתראות.